הערב בעזרת השם יהיה לרפואת הילד אליאב בן דניאל, יונה בת חיים, שלום בן יפת, לעילוי נשמת יפת בן יחיה, אילן בן יפת, רוסנה בת חנה, נועם בן שלום, דבורה בת אברהם. להצלחת משפחת אדרי, משפחת ויצמן ומשפחת מליחי, וגם כן לרפואת חנה אינדה בת גיטל. ברוך השם, סיימנו את ספר בראשית, מתחילים את ספר שמות. נגמרה תקופת האבות, תקופה של 2200 שנה מבריאת העולם ועד הירידה למצרים. הגמרא אומרת שהעולם מחולק לשלושה שלישים מתחילת העולם ועד סופו, אלפיים, אלפיים ואלפיים. אלפיים בהתחלה תוהו, אחר כך אלפיים תורה, אחר כך אלפיים ימות משיח. סך הכל 6,000 שנה. אנחנו כמובן נמצאים כבר בשליש השלישי של הבריאה, וממש לקראת סופו. אנחנו 5,783 כבר. אנחנו מה שנקרא ערב שבת. בזמן שמגיעים לבית הכנסת, ביום שישי בערב, כבר בזמן ששרים לך דודי, עוד כמה דקות מתחיל שבת, זה המצב שאנחנו נמצאים בו בעולם. לקראת התקופה הכי מדהימה שתהיה אי פעם בעולם, עומדת להתחיל. אמנם יהיה קשה, כל דבר טוב בא בייסורים. גמרא אומרת, דברים הכי טובים באים בייסורים. אי אפשר לקבל דבר גדול מהשם ככה על מגש. העולם הזה, אדם לעמל יולד. ארץ ישראל נקנית בייסורים למשל. כל אדם שבא מחוץ לארץ ועשה עלייה, חייב לעבור מינימום שנתיים של ייסורי מוות פה. בירוקרטיה, בעיות, דרכונים, שרד הפנים, שיפוצים, בעיות עם המחולה, קוראים אותו בנמל, המכס, גונבים לו דברים, שכנים רוצים איזה אמריקאי, לא מוצא חן ביניהם, מתנקלים לו, אני שלחתי לפה אלפי אנשים עד היום, אחד לא נכנס לפה חלק. גם מי שבא עם הרבה הרבה מיליונים, אכל פה 7 מדורי גיהנום. שזה בלי הקושי להסתגל למנטליות הישראלית שהיא מאוד מחוספסת ועצבנית. כי אמריקאי לא רגיל שהרמזור עוד לא התחלף לירוק כבר הוא מקבל 50 צפצופים וכללות. הוא לא רגיל לזה. שם אנשים עומדים רבע שעה בתור אחד לא זז. כמו רובוטים. פתאום פה עצבים, כללות, זורקים דברים. הוא לא מבין מאיפה זה בא. אני אומר, אל תדאג, זה חלק מההסתגלות. אחרי שנתיים הוא גם כן כבר מתחיל לצעוק. זאת אומרת, ארץ ישראל נקנית בייסורים. משיח, זה חייב לבוא בייסורים. גוג ומגוג, חבלי משיח. לידה, צדיק יבוא לעולם. מה קורה? עוברים 9 חודשים שהולך, איך אומרים, הצירים הולכים ומתגברים. כל דבר נולד על ידי קושי. למה כשבחו עשה שיהיה כל כך הרבה חושך ואיסורים בעולם? איך, למה? תשובה, אם הכל היה על מגש, לא היית מעריך. למשל, העולם, מה יש בו, צדיקים או רשעים? כמעט כולם רשעים. כמעט כולם. על כל מיליון איש, יש 50 צדיקים. כל השאר רשעים, יהודים וגויים. חללי שבת, גנבים, רמאים, שקרנים, מעמידי פנים, צבועים, חסרי אמונה, חסרי צניעות, עושים גילוי עריות, סוטים, משכבי זכר, כל מה שאתה רק רוצה יש בעולם הזה. תסתכלו מה הולך. כמה אנשים מסתובבים כיפה וציצית ברחובות, והם שומרים מצוות קלה כבחמורה. חוץ מהבני תורה הרציניים, רוב העולם הם לא ככה. גם בקרב הגויים, פה ושם אתה מכיר גויים צדיקים מדהימים, באמת, מפתיעים בצורות שאי אפשר להאמין. יש להם דבקות בבורא עולם ואהבה לתורה ולעם ישראל, אבל על כל גוי כזה שבא אליי,
יש אולי מיליונים שהם רשעים ועובדי אלילים ואנטישמים ושונאי השם ומה שאתה רק רוצה. אז בודדים, בודדים הם צדיקים. גם הגן עדן נברא ביוד, שהיא האות הכי קטנה, כי בודדים מגיעים לשם. כמעט כולם חייבים לעבור בגיהנום, שנאמר עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו. מה זה עמק הבכה? מקום עמוק ששם כולם בוכים. אבל לא בוכים יום יומיים, שנה שנתיים, 500 שנה, 1500 שנה, 7,000 שנה, כל אחד והתיק שלו. מה זה מעיין ישיתו, מה עשו להם עכשיו נוף? כמו בכנרת, שיהיה להם עכשיו בזמן שהם בגיהנום וצורכים וזה זה, עכשיו יש להם נוף יפה עם הרי הגליל. אחד אומר לחבר שלו, איי, תראה איזה נוף יפה. מה זה, זה בדיחה הרי, מה זה מעיין ישיתו? הוא אומר, הזוהר, מה זה מעיין? מה, חשבת שבאמת השם עשה בגיהנום מעיין, שיהיה לאנשים עכשיו למקווה בבוקר? מה? המעיין הזה נהיה מהדמעות של הרשעים. מיליונים שם בוכים ללא הפסקה אלפי שנה כל אחד. דמעות יורדות, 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 זה נהיה מעיין. לא צחוק, מידת הדין היא עמוקה ונוקבת. אז זה לא צחוק. אז פה ושם רואים כמה צדיקים. הנה אחד, הנה עוד אחד, הנה עוד אחד. בודדים, לצערנו הרב, אבל שזה לא היה ככה. אז עולם הבא נקנה בייסורים. אף אדם לא זכה להיות גדול בתורה מתוך תענוגות. לא קרה ולא יקרה. הגמרא אומרת, תיזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. משמע מבנים של עשירים מפונקים, אין מה להיזהר. כלום לא יצא מהם. זה בדוק ומנוסה. באמריקה רואים את זה. יש הרבה ילדים של עשירים, טובי לב, מידות טובות, בעלי חסד, הכל. אתה רואה אותם בלימוד, הכל מהשפה לחוץ. מכוניות פאר, בגדים יוקרתיים, נסיעות, טיסות, חופשות. לא, אלה לא יהיו בחיים גדולי תורה. יכול להיות שיהיה להם הרבה הבנה בתורה והם לומדים גמרא כמה שנים, אבל גדולי תורה, כמעט ולא יצא באמריקה, לא יצא אף גדול תורה שנולד באמריקה. אמנם היו באמריקה הרבה גדולי תורה, אבל הם לא נולדו באמריקה. הם נולדו באירופה, סלובודקה, כל מיני מקומות, ואחרי זה באו לאמריקה. כגון הרב משה פיינשטיין, הרב אביגדור מילר, ועוד אחרים. הם באו מאירופה לאמריקה. הם כבר גדלו במקומות של הסתפקות במועט. ליטא, רוסיה, פולין, כל מיני מקומות כאלה. שם מתוך עונג ודשנים ורעננים יהיו, אין, לא יוצא מהם כלום. אבל בני עניים, חסרי כל, מה יש להם כבר בחיים? לפחות השם נתן לי שכל, תענוג גדול לשבת ללמוד, להעמיק בתלמוד, אז יוצאים גדולי תורה. אם לא מה, תראו בירושלים בסמטאות שם, בבוכרים, כמה גדולי תורה יצאו משם. כל מיני שכונות בבני ברק, כל מיני שכונות באירופה שהיה שם עוני ודלות, יצאו משם הרבה גדולי תורה. זאת אומרת, אי אפשר להגיע למשהו בעולם הזה ללא איסורים, ללא עמל, ללא עוגמת נפש, עד שאתה קוטש את עצמך, את חלות הנשימה. זה הרי השם עשה את העולם. אז על כל כמה מיליונים יש יעלום אחד. על החזוני שידוע שהוא בא לבני ברק, היה רק בית כנסת אחד שם. הכל היה פרדסים, ריק, לא היה שם עיר של תורה. הגיע לבני ברק ואמר, פה תהיה עיר של תורה. אמרו לו, מה פתאום, מה יש פה, אין פה כלום. אמר, פה תהיה עיר של תורה, ועיר תורה הכי גדולה בעולם נהיה שם. עיר של תורה הכי גדולה בעולם. בני ברק זה העיר עם הכי פחות התקפי לב והכי פחות סרטן בעולם. זה לא מקרי. מי שחושב שזה מקרי זה כפירה, תדעו לכם את זה. מקום ש98% הם בני תורה, חרדים, שומרי תורה, אוהבי תורה. למה שיהיה להם התקפי לב? הרי התורה זה רפואה הכי טובה. כתוב, חש בביטנו יעסוק בתורה, חש בעיניו יעסוק בתורה, חש בראשו יעסוק בתורה. מה עכשיו קשור תורה? אדם יש לו גידול בראש, לא יודע, כאבים לא עלינו. מה עכשיו יעזור לו להעמיק בתורה? אלא הסוד הוא פה ככה.
שבן אדם לומד תורה, נכנסת לו שמחה פנימית בלב, בנשמה. פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. שמחה אמיתית, לא עוללות, כמו ברחובות של השיקורים. שמחה אלוקית. פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. עצם זה שאתה הולך אחר התורה, בדבקות, באהבה לתורה, לתלמידי חכמים, זה משמח לך את הלב. ומילא אין לך דיכאונות, ואין לך סטרס, ואין לך עצבים, ואתה לא פקעת של עצבים, כל הזמן רוצה לקלל ולהרביץ, ואתה לא ממורמר, וממילא אתה פחות חולה, כי שלמה המלך כותב מפורש, שכעס וכל הדברים האלה אוכרים את האדם מבפנים. ויש עוד סיבה, גם אם חלילה נחשפת לאיזה סכנה, שהגוף אמור להיפגע ממנו וכולי, מערכת החיסונית שלך מתפקדת מצוין כשאתה שמח. כשאתה עצוב, בדיכאון, במראה שחורה, המערכת חיסונית מושבתת. כל וירוס הכי קטן, כל חיידק הכי קטן יכול לגמור אותך. אבל כשאדם שמח ובריא בנפשו, הסיכויים שהוא יהיה חולה הם הרבה יותר קטנים. ודבר שלישי, מי שכבר חלה נגיד, למשל, יש הרי מגפה של סרטן בעולם, אי אפשר להתכחש לזה, הרבה מתים מזה. אז במנהטן, בניו יורק, יש בית חולים לחולים במחלה, שכל המקרים הכי קשים מגיעים לשם. אם אתם זוכרים, הרב ניסים יגן, זצ"ל, הוא נפטר מהמחלה לפני 20 משהו שנה, הוא הגיע לשם. אני הלכתי לבקר אותו שם בבית חולים, ראיתי מקרים אנושים שם. זה המקום שמגיעים לשם, לא עלינו. אנשים ממש ברגעים האחרונים שלהם, אתה בא, אתה רואה אותו, אתה יודע עוד שעה הוא לא יהיה שם. עד מחר בביקור הבא הזה לא יהיה, הוא לא יהיה. אתה רואה את המצב שלהם שם. אוכל אותם מבפנים. אז כשאדם מקבל, לכל סרטן לא עלינו, יש סטטיסטיקה. סרטן בבטן, כך וכך סיכויים להחלים. סרטן בראש, כך וכך. פרוסטייט, כך וכך. אז יש סרטנים שמי שמקבל אותם זה כבר כמעט ודאי למות. ויש כאלה שיש סיכוי די גדול לנצל. אמנם צריך לצבול, איסורים, קימו וזה, אבל יש סיכויים לנצל. אז היה איזה אחד שאני מכיר, הלך לשם עם המחלה. הרופא אמר לו, הסיכויים שלך להחלים הם 15%. לא הרבה. אבל אל תדאג. הרופא אמר לו, אתה יהודי, דתי. הסטטיסטיקות לא עובדים עליכם. אני הרבה שנים פה. סטטיסטיקות זה לכל האנשים. אבל לכם, אלה עם הזה על הראש, המספרים הם שונים לגמרי. לכן יש לך הרבה יותר סיכוי, תהיה שמח. הוא ניצל באמת, עברי. למה הם ניצלים? כי הם חיים עם אמונה. חיים עם אמונה, יש להם תפילה, יש להם תקווה. התקווה נותנת לאדם את כוחות הנפש. יש על זה אלפי פסוקים, זה לא עכשיו איזה באתי להביא לכם סברות מעצמי. זה הכל כתוב. זה שלמה המלך, זה משלה, זה קהלת, זה גמרות מפורשות. הכל כתוב. והנה עכשיו פרסמו לפני כמה ימים סקר פה בארץ, לא סקר, זה בדיקה שעשו, החילונים. שהחרדים יותר עניים מהחילונים, כי הרי הרבה מהם יושבים ולומדים תורה, עם מזכורת של אברך אי אפשר להיות עשיר, אבל הם פי 3 יותר שמחים מהחילונים, מאושרים בחיים שלהם. איך זה יכול להיות? אדם עם 2,000 שקל מזכורת, אדם עם 20,000 שקל מזכורת, מי אמור להיות יותר מאושר? כל מי שתשאל, להגיד, זה עם ה-20. מציאות מה? זה עם ה-2,000 פי 3 יותר מאושר ממנו. איך זה יכול להיות? זה החילונים מודים. אז אין ויכוח. התשובה היא, אדם שהוא בן תורה, מבין מה העיקר ומה תפל בחיים. אני יודע שהעולם הזה הוא כערף עין. עם כל האיסורים שיש לי, והנזילות, והדירה המצ'וקמקת, והצפיפות, ו... והאוטו כולו מעוך, וגם כסף לאוטובוס לפעמים אין, והדלק והיוקר המחיה, הכל עובר. העיקר עם מה ניצא מפה, לעולם הנצח. ככה חינכו אותו. לכן הוא מסתפק במועט. לא אכפת לו שעכשיו הקיר שבור, ויש חור פה, והשולחן מתנדנד. דברים של חילוני לא יכול לישון בלילה בגללם. הביאו לו מזנון של $10,000, ובטעות המוברים עשו שריטה קטנה על המזנון. שבוע אולי ישן,
עצבים, עומד במרפסת עם הסיגריה, 500 טלפונים לחברה, איך עשיתם כזה, אני אתבע אתכם, וזה, אם אתם לא תבואו ותחליפו, העורך דין שלי יתקשר אליכם. והחרדי, יאללה, כפרת אבונות, תודה ריבונו של עולם, וממשיך הלאה. הסתכלותי על החיים היא אחרת לגמרי. זה כמובן שמישהו חוזר בתשובה בגיל יותר מבוגר, הרבה יותר קשה להסתגל. כבר רגיל, יש לו הרגלים. אחד שגדל בדרך מסוימת. אז עכשיו בגיל 30, 40, 50, נתחיל לשנות את כל היסודות שלך. את כל ההסתכלות שלך על החיים, זאת עבודת פרך. אם אתה רואה מישהו שחזר בתשובה בקלות, זה לא תשובה, זה בלוף. אני אומר לכם, מ-27 שנה של ניסיון. ואני יש לי ניסיון בכל העולם, לא רק בארץ. אין כמעט מדינה ששם יהודים שלא הייתי שם. ראיתי את כל המנטליות של פה ושל פה וסגנון פה ועשירים ועניים ובתי סוהר ומה שאתם רק רוצים. מי שאומר לך בקלות חזרתי בתשובה, הוא עדיין חילוני עם כיפה על הראש וקצת חוטים יורדים לו מהג'ינס. אבל הוא במציאות אותו בן אדם. תסתכלו, תבדקו. אותו עצבני, אותו שקרן, אותו נוכל בביזנס, הכל אותו דבר. נכון, הוא שומר שבת עכשיו, אוכל כשר, מקפיד, הרב מחפוד, בדצים, זה, נכון, זה כן. אבל במציאות הוא אותו בן אדם. תסתכל עליו 20 שנה אחרי זה שהוא שם את הכיפה על הראש. האמונות שלו הן עדיין אותן אמונות תפלות. האמונה שלו בהשם לקויה מאוד. ההשקפה שלו רקובה לחלוטין. הוא מוציא מהפה שלו משפטים שאפילו החילונים צריכים להתבייש בהם. לא, קל וחומר חרדי. הצורה שהוא מדבר, אם זה על הפוליטיקה, ואם זה על ספורט, ואם זה על כל מיני מנהיגים עלובים שיש פה, ועל כל עולם השקר, ועל כל מערכת הכסף בעולם, ועל הגויים, ועל אמריקה, ועל צהל, ועל מצעדי התואבה. אתה רואה איך הוא מדבר? אתה אומר, אם הוא היה רק יודע כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדיבורים האלה, הוא היה מעדיף להיות אילם. והוא לא אשם. מה אתה רוצה? הוא בגיל 40 רק התחיל, שמע דרשה על שבת, זכותו יאמר, הוא נהיה שומר שבת, זה דבר גדול. שמע על הנזק שיש לנשמה ממאכלים אסורים, הוא התחיל להקפיד בכשרות, לזכותו יאמר. היה קמצן גדול, שמע על מעלת הצדקה, לאט לאט הכריח את עצמו להיות נדיב, הוא נותן צדקות, מעלתו גדולה. כמובן שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בריאה. אבל עיקר היהדות, תדעו לכם ביהדות, יש שלוש קטגוריות. אם מישהו שואל אותך, אני רוצה להיות יהודי צדיק מושלם בעיני השם. מה הם הקריטריונים? תגיד לי בבקשה. א', ב', ג', מה הם? הקריטריון הראשון כולם יודעים. אין על זה עוררין, יהודים, חילונים, גויים, כולם יודעים. מהו? חייבים לשמור מצוות. אי אפשר להיות דתי בלי לשמור מצוות, זה ברור, נכון? אם עכשיו אדם נוסע באוטו בשבת עם סיגריה בפה, אומר לך, אני חרדי. מישהו יאמין לו? לא. כי יודעים שזה לא, חרדים לא נוסעים באוטו בשבת ומעשנים סיגריה. זה ברור. אז קודם כל, שמירת מצוות וכמובן הימנעות מעבירות. זה שלפעמים אדם נכשל פה ושם כל יום פה ושם וכל שבוע, זה ברור. שבע יפול צדיק וקם, גדולי ההיסטוריה נפלו בעבירות. תורה מלאה בדוגמאות. גדולי ההיסטוריה, אנשים שהקדוש ברוך הוא היה אוהב אותם, האהבה הכי גדולה שאפשר. יש עליהם ביקורת בתורה. שלמה המלך, דוד המלך, אברהם אבינו. רואים את זה בתורה. אז זה שנכשלים זה טבעי, זה קורה, התורה אמרה מה עושים שנכשלים, תשובה, יש הלכות תשובה ברמב״ם, מסבירים את כל הסדר של התשובה, אפילו אלף פעמים, אין מה לעשות, חייבים לתקן, לחזור, להתחרט, להתבייש, וידועים בתפילה, יום כיפור, צדקה, כל מה שכרוך בתשובה, עושים את זה מיליון פעמים גם. אבל עצם זה שאתה מנסה ורוצה לשמור ומשתדל ולומד ובא לשיעורי הלכות, וכל הזמן בכיוון של השתפרות, אז אתה שומר מצוות. אף אחד לא חשב שתהיה מושלם. אז זה ברור. הימנעות מעבירות ושמירת מצוות. זה כולם יודעים. לא חידשתי לכם פה כלום. הרי הקטגוריה השנייה. הקטגוריה השנייה היא
תיקון המידות. זה לא כולם יודעים. יש בני תורה שהם נכנסים לישיבה לבעלי תשובה, אחרי יומיים שלוש הם מבינים שאת כל גדולי ישראל לאורך כל הדורות ציוו את מה שהתורה מצווה, תיקון המידות. בן אדם חייב להתפטר מהמטענים השליליים שהוא בא איתם לעולם. זה התכלית של החיים. שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? מה, אכול ושתו כי מחר נמות? מה, להיות אוהד ביתר? לאכול גרעינים ולצוק ולקלל באצטדיון? זה תכלית החיים? מה תכלית החיים? לנסוע לדוג דגים בכנרת? לעשות ג'טסקי באגמים של ניו יורק? מה התכלית של החיים? אז ברור, כל אדם חושב שיש תכלית אחרת, לעשות כסף, להיות דוגמנית, להיות שחקן, להיות כל אחד והדמיונות שלו. אבל בסופו של דבר יש אמת אחת, העולם נברא עבור תכלית. מה היא? שאלו את הגאון מווילנה, הוא ענה, תיקון המידות זה כל האדם. על זה באת לעולם. זאת אומרת, נולדת קריזיונר מגיל קטן, אמא שלך מסתובבת איתך עם העגלה בסופרמרקט, ואתה בן שנה, צורח, כל דבר שאתה רואה, אתה רוצה, חוטף, לקחו לך, אתה בו מרביץ, וככה מתגלגל על הרצפה, איך אומרים? נולד קריזיונר לעולם. ככה הוא נפטר בגלגול שעבר, ככה הוא נולד עם אותם קריזות. האח שלו, רגוע, שקט, נותנים לו איזה במבה מבסוט, לוקחים לו, לא צורח, לא משתולה, לא זורק דברים. אתה רואה על ילדים, עוד הם לא למדו מה זה מידות בכלל. אחד אבדאי, והשני נבך. שני אחים, מאותו בית, אותו DNA. אז מה תגיד? אתה רואה שכל אחד נולד עם מטען אחר. אז תיקון המידות, אתה לא יכול לעזוב את העולם עם כיפה וציצית וזקן עד הקרס, כעסן, עצבני, נחלולי, נוחל, קנאי, חסר אמונה, דאגן, יש כל כך הרבה מידות לתקן. כי אם אתה נפטר מהעולם כמו שבאת לעולם, אחרי 30-40 שנה שמרת מצוות, נכשלת. למה הדבר דומה? לאדם ש-30 שנה ממלא מים במחל, ויש בתחתית שלו חור. אז הוא כל הזמן עסוק בעשייה חיובית, אבל לא יוצא ממנה כלום. כי אחרי 40 שנה של שמירת המצוות ולימוד תורה, הוא היה כבר צריך מזמן ללמוד שהקדוש ברוך הוא לא סובל גאוותנים, ולא סובל כעסנים, ולא אוהב קמצנים, ולא אוהב אנשים אנוכיים, ולא אוהב כפויי טובה. זה הוא היה חייב מזמן לדעת. אז איך הוא נשאר ככה אחרי 40 שנה? הכל עבר לידו, אבל לא באמת חדר פנימה. אז תיקון המידות, לא כולם יודעים. זה מי שלא ידע היום, מעכשיו הוא יודע. בשביל זה באת לעולם, לא להיות רובוט שומר מצוות. לא לטעות, חייבים לשמור מצוות גם אם זה לא בא מהלב, גם אם זה לא בא מאהבה, גם אם זה בא מפחד, עדיין חייבים לשמור מצוות. גם לשמור מצוות מאילוץ, מפחד, בגלל מחלות, בגלל דאגות שיקרה לי כך וכך, גם זו מעלה גדולה, ובפרט בדור הזה. ובפרט בדור הזה. למה? הרמב״ם כותב ש... יש שתי מעלות בתשובה, מעלה של נשים וילדים ומעלה של אנשים בעלי שיעור קומה, תלמידי חכמים. אז אומר, אם בן אדם חוזר בתשובה מפחד, זאת אומרת, אומרים לו, אז תזהר, אם תעשה ככה תקבל עונש, אם תעשה ככה ניתן לך גלידה, זה ככה מחנכים ילדים. אז לא לגעת, תזהר. ואז הילד מבין, פעם פעמה הוא קיבל מכה על היד, הוא מבין, לא נוגעים שם. ואם הוא עושה משהו טוב, נותנים לו סוכריה, גלידה, כן, אותו דבר אישה. בעלה אומר לה, תשמעי, בואי אם תתחזקי בצניעות, לא, קשה לי, מה, את יודעת מה, אני אקנה לך BMW. מה, באמת, משה? כן, נו, זה לא החלום שלך. מה, שווה לך לבזבז 100,000 דולר על BMW בשביל שאני אחצה את הראש? כן, שווה לי. למה? אני נותן לך לצאת לרחוב בחוסר צניעות, אני נושא באבון. הרי כתוב בהלכה שאישה שאינה נוהגת כדת יהודית, היא פורקת עול נגד בעלה, הוא צריך לגרש אותה.
מאבדת את כתובתה, ככה כתוב. בן אדם רשם, נגיד איזה מיליונר, נשא אישה, רצה קצת להשוויץ בליל החתונה, שואל אותו הרב כמה לשים בכתובה, 5,555,000 שקל, 555 שקל ו-55 אגורות. 7/5 שם, תקע לכולם ככה את העין הרע בעיניים. מספר ענק, גרנדיוזי. והאישה מבסוטית אומרת, וואלה, הלוואי שיתן לי איזה אגרוף ויגרש אותי. אני אצא פה משלל כבד. בקיצור, יום אחד היא כבר מתגרה בו, אומרת, נו, מתי אני אתפטר כבר מהטיפוס הזה? ואוטוטו כבר, איך אומרים, כבר היא מרגישה שהיא הולכת להיות אישה עשירה, אמר לה, טוב, אני אתן לך גט. הסכים לתת לה גט, באים לה בדין, האם אבסוטית, אומר, יו, השתבח שמו, גם אני, הרקתי שני ציפורים באבן אחת, גם אני מתפטרת מהנודניק הזה, וגם אני הולכת עכשיו לקנות לי איזה וילה, אני יודע, בצפון תל אביב, תענוג. פתאום, הבעל הזה מסתבר שהוא לא כזה אהבל, שלף לשפן מהשרבול. מה? הגיעו שתי שכנים שמעידים שראו אותה יוצאת לחצר האחורית בלי כיסוי ראש, לא לרחוב, לא בדיזינגוף, לחצר האחורית, בשכונה, יש בסך הכל 4-5 שכנים שם, יצאה בראש גלוי. או חצי ראש גלוי. באו שני עדים, אומרים, ראינו את גברת פלוני, מסתובבת בחצר מאחורה עם הפחים שם מסדרת, ולא היה לה כיסוי ראש. אתם בטוחים? אנחנו שומרי שבת, אנחנו חרדים. ראינו במו עינינו, מפסידה את כל הכסף בשנייה. הלך הכסף. מה יגידו כל אותן נשים שמסתובבות 50 שנה בחוסר בגדים ברחובות? אם על דבר כזה בשנייה יכולה להפסיד מיליונים, על שנייה, מה מחכה לה בעולם האמת על כל רגע שהחטיא את הרבים? לא צריך לספר לכם, כן. אז הרמב״ם אומר שנשים וילדים מדברים איתם בלשון, כי הם לא לומדים תורה. בנם שלומד תורה הוא מתחזק מעצם הלימוד תורה. התורה מקדשת את האדם, מאור שבא מחזירו למוטב. אז ממילא, מאדם שלומד תורה, הוא מקבל את כוחות הנפש להתמודד עם קשיים, להתמודד עם משברים, להתמודד עם, עם בעיות באמונה, להתמודד עם לחצים, לדבוק יותר בשכינה, יותר מקווה, יותר טהרה, יותר תפילות בכוונה. כל זה בא מכוח התורה. אבל אישה שלא לומדת תורה, וילד קטן שהוא לא לומד, עדיין ככה, בשכונה משחק, אין להם את הכוחות להגיע למדרגות גבוהות ללא לימוד תורה. אז איך מחזירים אותם בתשובה? איך מחזירים אותם בתשובה? על ידי שמדברים איתם על שכר ועונש. שכר ועונש. שומעים? אבל אומר הרמב״ם, שומעים? שכר ועונש ופחד, מי שחוזר בתשובה מפחד, זה עמי ארצות. מי זה עם הארץ? יכול להיות אדם מאוד נחמד, הוא אוהב השם, ממש אוהב את הדת, אבל הוא לא מלומד בתורה, הוא עם הארץ. הוא יכול לדעת הרבה דברים בחיים, אבל תורה הוא לא יודע. אז הוא נחשב עם הארץ. עמי ארצות, העולם מלא מהם. אז ממילא, אדם שהוא עם הארץ, איך מדברים איתו? לא יכולים לדבר איתו עכשיו בסוגיה תלמודית. זה לא שייך לו. אז מדברים איתו, אם תעשה ככה, מחלל שבת, מות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. אתה רוצה להיקרת לעד ולעולמי עולמים? לא. אתה חייב להפסיק לעשן. כן, כבוד הרב, אתה צודק, כן. אני חייב, אני אלך לגמילה. מה גרם? הוא מבין שהוא ישלם ביוקר. אבל מי שהוא ראש ישיבה, צריכים להגיד לו מחלל שבת, מות יומת? צריכים להגיד לו מי שגונב הוא כך וכך יקרה לו? לא, זה לא שייך, זה לא קלאס. צריכים לדבר איתו בסוגיות הרבה יותר גבוהות. ככה הרמב״ם אומר. ואני אומר, הרמב״ם זה היה לפני 850 שנה, ואני אומר, היום כמעט כולם עמי ארצות, כמעט כולם, מתוך 1,000 איש,
אחד תלמיד חכם, 999 מארצות, כולל אלה שיושבים בישיבות. יש אנשים 3, 4, 5 שנים בישיבות, מבחינה הלכתית הם עדיין עמי ארצות. מה הם למדו? שתי מסכתות, 3 מסכתות, קצת משניות, קצת הלכות פה ושם. לא הספיקו כלום עדיין. מאלה למדו 30, 40, 50 שנה, אז הם נהיו תלמידי חכמים, כן. יש כאלה, וגם היו רציניים והשקיעו בלימוד, חזרו על החומר, לא בזבזו זמן, שמרו על העיניים, אז הגיעו למדרגות. אבל רוב האנשים לא ככה. רוב הדתיים בעולם הם עמי ארצות, רובם אפילו עברית לא יודעים לקרוא. אני אומר לכם דברים כואבים, אבל אני רואה אותם יום יום, דקה דקה. לא ממציא דברים, מי שמכיר אותי יודע, אני אומר דברים, אני לא ממציא דברים. והנה פה מה, רוב האנשים היום, עם כל הלב הטוב שלהם ואהבה לדת, הם עמי ארצות, אז איך נדבר איתם? פחד. הם לא מבינים שפה אחרת. זה לטובתם, זה לא עונש פה להפחיד בן אדם. אנשים חושבים מי שמפחיד, זה קיצוני, זה לא טוב. הפוך, הרמב״ם כותב לך מפורש, נשים וילדים וכל מיני עמי ארצות, צריך לדבר איתם בפחד, כדי שימנעו מעבירות. תלמידי חכמים, לא צריך לדבר איתם בפחד, הם ברמה גבוהה. הם כבר יודעים מתוך התורה מה צריכים לעשות. אבל רוב האנשים לא יודעים תורה, ולא לומדים תורה מהבוקר עד הלילה. אז איך נדבר איתם? אם לא תשתנה ואם לא תשתפר ולא תפסיק עם הכעס ועם הכללות ועם הגנבות ו... אתה יודע מה יקרה? ומראים לו מה קרה להוא ומה קרה לזה ומה היה הסוף של ירובעם בן נבט ומה קרה לדואג האדומי ומה קרה לאחיתופל ומתוך כל זה נכנס בו פחד והוא מתחיל להשתנות. אין שום רע בזה. הרמב״ם בעצמו אומר שככה צריכים לעשות עם עמי ארצות וכולנו כולנו עמי ארצות. אני מבטיח לכם שזה הדין. אתם יודעים, הגמרא אומרת, לפני 2,000 שנה, חכמים, תחשבו איזה חכמים היו מחיי מתים, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק, טובה ממנו. תלמיד חכם, שעדיין צר עין, קנאי, אינו פזרן בממונו, מקפיד על כל סנט, כל מיני מידות לא טובות יש בו, פוליטיקאי, צבוע, יש המון אנשים צבועים, זו מידה מאוד מגונה, אחד בפה, אחד בלב, מתאימים את עצמם כמו זיקית לאווירה במקום. באים למקום של מודרניים, משחקים אותם מודרניים, באים לרפורמים, רפורמים, באים אצל החרדים, משחקים אותה הרב עובדיה. הכל לפי הנוכחות והמצב. אבל זה לא באמת אמיתי, כל ההצגה שלהם היא חיצונית, מהשפה ולחוץ. זה גם כן מידותיו רעות, צביעות, הכל נוכלות וצביעות ורדיפת ממון. רדיפת ממון, הרבה פועלים רק מתוך רדיפת ממון. תשלמו לי כך וכך, אם לא אני לא זה ולא ככה ופה ופגעתם בי ולא חיבדתם אותי וזה, הכל בלבולי מוח. כל מה שזה, הכל מסביב עצמו. אז מה רואים מפה? שחכמים לפני 2,000 שנה אמרו את המילה תלמיד חכם. אתם יודעים מה זה תלמיד חכם שלפני 2,000 שנה? זה לא מישהו של היום. שיהיה לכם ברור, אם היית לוקח את הרב עובדיה ואת הרב חיים קניאבסקי ואת הרב שטיינמן ואת הרב ווזנר ואת הרב קרליץ ואת הרב בן ציון אבא שאול ואת כל אלה שנפטרו ב-20 שנה האחרונות, כל גדולי הדור, שים את כולם על המשקל ותשים רק את האצבע של רבי עקיבא על הצד השני, מכריע את כולם מבחינת קדושה וידע בתורה. אז על אלה מדובר, אנשים במדרגות של רבי יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא ורבי רשבי וכל מיני ריש לקיש וכאלו שמוזכרים בתלמוד מאות פעמים בעברה וכל מיני כאלה, אחד במדרגת התורה שלהם בעיני חז"ל, הוא תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? ששואלים אותו בכל נושא בתורה והוא מיד משיב. הוא לא צריך לעיין, לא צריך, תן לי 5 דקות, תן לי לבדוק ברמב״ם, תן לי לבדוק בשולחן ערוך, תן לי זה, אין אצלו כזה דבר. הרי אז לא היה לאנשים ספרים מודפסים. ולא כמו היום, לכל אדם יש ספרייה 20,000 ספרים בבית. כל מיני רבנים יש להם אוספים של ספרים בלי סוף. הכל מתויג, לפי מדפים, וזה, היום גם יש מחשבים, יש כל מיני דיסק תורני, קל למצוא דברים היום. לא מדובר על הימים האלה, רבותיי, לא היה ספרים, לא היה כלום.
רק לרב של העיר היה גמרא שהיא כתובה בכתב יד כמו ספר תורה, כמו שהיה אצל התימנים, שעד לפני 500 שנה הם לומדים במגילות, וזהו. אז כל מה שידעו, הכל היה בראש. לא היה איפה לפנות, איפה עכשיו נמצא ספרים? הרי הרבי יוסף קארו שכתב את השולחן ערוך, לא היה לו ספרים, הוא היה הולך לספרייה של איזה מישהו, משם לעיין בספרים של ראשונים. מה אתם חושבים? זה רק המציאו את הדפוס בדורו. אחד הספרים הראשונים, לא הראשון, שהודפס בדפוס בשולחן ערוך. שהגוי הדפיס אותו עם כאלה גיליוטינות כאלה, לוקחים את האותיות, טובלים אותם בדיו, מסדרים אותם ככה בשורה, ומורידים את הידית. ככה הדפיסו. ספר עם כריכה מאור. הספרים היה להם ככה, איזה יופי, ככה עבודה עם ציורים, איורים כאלה. אבל לפני זה, בזמן החכמים, לא היה ספרים. הכל כתבו בכתב יד. ואומרים לך, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. למה? מה הועיל שאתה יודע את כל התורה בעל פה, ונשארת מושחת? מה רואים מפה? כמו שהגאון מווילנה אומר, תיקון המידות זה כל האדם. כי היינו יכולים לומר לחכמים, עם כל הכבוד לכם, מה עם ה-50 שנה שהוא עמל בתורה והוא יודע את כל התורה מתחילתה ועד סופה? זה כלום? אז בסדר, אז מידותיו רעות. מה, עכבר מת ברחוב עדיף עליו? איזה מין השוואה זאת? לקרוא לאדם שהוא יודע את כל התורה בעל פה, עכבר מת. מה זה? ביזיון. אלא מהי? נותנים לך משל שתבין את הנקודה. כמו שעכבר מת או חתול מת בשוק, אף אחד לא יכול לעבור שם מחמת הריח, כולם מתרחקים. אותו אחד מרחיק אנשים מהתורה. פעם אמר לי זה אחד שזכיתי לך להחזיר אותו בתשובה, ואז הוא התחיל להתנדנת פתאום. שאלתי אותו, למה אתה? מה, יש לך משבר? מה קורה? מה, האמת היא לא ברורה לך? הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, אני מתחיל קצת להסתפק. אמרתי לו, מה ההסתפקות שלך? הוא אומר לי, אתה תמיד אמרת בדרשות שמי שלומד תורה הוא יותר צדיק, והתורה מאור שבא מחזירו למוטב, וכמה שאדם ילמד יותר תורה אז הוא יהיה יותר חסיד, אבל אני במציאות לא רואה את זה. אני גנב אותי החסיד הזה, וגנב אותי החסיד ההוא, וזה חייב לי כסף ולא משלם, והוא משקר כל הזמן, וזה זה מתחיל להביא לי ראיות מכל מיני חרדים שסורחים בהתנהגות שלהם. אז אני אמרתי לו, אני לא מבין. מה, בגלל שראית עכשיו שזה אחד עם זקן וכיפה גנב, זה מתיר לגנוב? איך אתה מסתפק? מה עכשיו אתה חושב? שבגלל שהוא עושה את זה, אז פתאום כן יהיה מותר? מה? זה אחד שירד מהדרך. יש לו חולשה, הוא נכשל. אבל בתורה אתה יודע שאסור לגנוב. אז למה הוא צריך להחליש אותך? ולמה הוא ככה? הוא מתחיל להביא. ולמה הוא ככה? ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? ואני אומר לה, הם יוצאים מן הכלל. זה לא דוגמה. יש הרבה בני תורה אמיתיים שלא עוברים אף עבירה. כל השנה. תסתכל, תראה איך הם חיים. בסוף הוא אומר לי, לא, אבל אני עדיין דבר אחד לא מבין. הוא אומר לי, אתה אמרת שמעצם זה שלומדים תורה, התורה מתקנת את הבן אדם. והנה הבן אדם הזה 20 שנה היה בישיבה, ומבחינתי יותר גרוע מכל חילוני שבא ומתחמן אותי פה, שלא למד תורה. אז אין הבדל, חילוני שלא למד תורה מתחמן אותי. החסיד הזה שלמד תורה מתחמן אותי לא פחות. סימן שכל מה שאתה אומר, זה לא אני אומר, זה הגמרא אומרת, אבל הוא קל לו לתלות את זה בי. סימן שכל מה שאתה אומר, שהתורה מצילה ומשפרת ומחזירו למוטב, הכל בלוף. מה נענה לו? איך זה ייתכן? בן אדם לומד ולא משתנה? התשובה היא כן. כל דבר צריך שיהיה בו כוונה. אדם עכשיו קורא פרק תהילים והראש שלו חושב על הביזנס, יש לו איזה צרה בעבודה, הוא במועקה. עכשיו תבוא ותגיד לו, תגיד, איזה פרק קראת לפני שעה בבוקר, לפני התפילה? אין לו מושג. קראתי בכלל? לא קראתי. חושב. היה בשירות לפני רבע שעה, הוא לא זוכר אם הוא אמר ברכה. כי הוא אומר את זה ככה, בתוך כדי הליכה, בלי כוונה.
וודאי לא הודה לקדוש ברוך הוא על זה שיש לו ניסים כל יום ונקבים נקבים, חלולים חלולים, זה ודאי שהוא לא הודה להשם, הוא סתם דקלם. גם הוא גם לא בטוח, אולי הוא גם שכח. אותו דבר מי שלומד תורה ואין לו כוונה לחזור בתשובה ולשפר את המידות, שום דבר לא ישתנה אצלו. בלי כוונה לא משנים כלום. צריך אדם לקבל על עצמו, אני חייב להשתנות לטובה, אז התורה עוזרת לו. בלי זה היא לא תעזור. אין, היא לא עוזרת. למה הדבר דומה? פעם יש פה איזה חברה בארץ שהיה להם 100 עובדים שעושים איזה פס ייצור. והמציאו ביפן איזה רובוט ענק, חוליות חוליות, שמביאים לך אותו באונייה מיפן, שווה מיליוני דולרים. באים היפנים, הטכנאים, מחברים את כל הרובוט הזה, אתה יכול לפטר 97 מתוך 100 פועלים. 3 מספיק כדי להפעיל את כל המפעל. תחשבו איזה חיסכון זה ב-20 שנה הקרובות. מיליוני דולרים חיסכון. רק על המשכורות. ואין לך את הכאב ראש, להתווכח עם אנשים ופועלים ומתנות לחגים ו... זה לא בסדר, זה פישל, זה עשה לך נזק, אין את כל זה. אתה לוקח 3 טובים אחראים, תפעילו את המכונה, המכונה עושה הכל, עוטפת, אורזת, מסדרת, מכניסה בסקיות. חיברו את כל המכונה, ולא מצליחים להפעיל אותה. שבוע ימים, משתגעים, הטכנאים, היפנים. אמרו, אנחנו שולחים לכם מישהו מיפן מומחה, איזה סופרוויזר. הגיע המומחה, דוקטור איצ'יגאווה, קראו לו, הגיע גם כן כמה ימים, לא מוצאים את הפתרון. בסוף החברה מיפן אומרים, אנחנו ממש מתביישים, אתם יודעים, ביפן יש מוסר עבודה, הם מפשלים שם, הם לא ישנים חודשים, לא כמו פה פועל רק עוד, מתי כבר ייגמר, שישרף המפעל, תן ללכת כבר. זה לא ככה, שם אנשים מתאבדים, הם מקבלים הערה בעבודה, מתאבדים. אז היפנים מבוישים וטוב, נצטרך לשלוח לכם רובוט חדש בעוד 3 חודשים. לא יודעים מה להגיד לכם. בסוף אחד הישראלים, ראש גדול קצת, אמר, מה הולך פה? זה לא יכול להיות. הלך מאחורי המכונה, הצמידו אותה לקיר, כמעט לקיר. נכנס ככה בדוחק, מה ראה? שקבל של אחד היחידות, קבל, עבה כזה, אתם מכירים את הקבל עם השחורים הגדולים האלה? לא הכניסו אותו בחיר, לא הכניסו אותו בחשמל. וזה דפק את כל שאר המכונות, כי אחד היחידות לא עובדת. אמר, זה חייב להיות זה, הכניס את זה חשמל, פיל, צפצופים, אורות, היפנים אומרים, וואו, מיריקל. הכל עובד כמו שעון. מה קרה? הכל עשו כמו שצריך, את הדבר החשוב ביותר לא עשו, לא התחברו לקדוש ברוך הוא. הכל הוא עושה מהשפה לחוץ כמו רובוט, אבל מה עם הלב? רחמנא ליבא בעי, שמחפש את הלב שלך, מה? מחפש שתדקלם לו ספרים של תהילים כל יום? כל היום קורא קורא כמו רובוט, הוא אינו, לא מקשיב למילה אחת מה שהוא אומר אפילו. לא סתם חז"ל אמרו מוטב מעט בכוונה מהרבה שלא בכוונה. דוגמה, אם אתה קורא 10% מה שאתה רגיל לקרוא כל יום, אבל מכוון על כל מילה. או שתקרא 100% ואתה לא מכוון על אף מילה, מה עדיף? לפעמים באמריקה באים אליי אנשים אמריקאים, יהודים, שלא למדו עברית. עברית שפה זרה להם. אבל הם יודעים לקרוא עברית. לשון הקודש לימדו אותם לקרוא, אבל הם לא מבינים את משמעות המילים. זאת אומרת, הוא יודע להתפלל. הוא יודע להגיד שמה ישראל, הוא יודע להגיד השם שפתי תפתח. אבל הוא לא מבין מה הוא אומר. אז הם שואלים אותי, או אמריקאים, או רוסים, או כאלה, שהם לא דוברי העברית, מה עדיף? שאני אתפלל בשפה שלי בסידור, ואני אקרא את המילים ברוסית או באנגלית, שאני אבין מה אני אומר, שאני מדבר עם השם, או שעדיף להתפלל בלשון הקודש, שזו שפה אלוקית קדושה, אף על פי שאני לא מבין. מה התשובה? אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מה אתם אומרים? מה עדיף? השפה שלו. התשובה, נכון שלשון הקודש היא פי מיליון יותר חשובה מכל שאר השפות. נכון שההשפעה של המילים בלשון הקודש היא הרבה יותר חזקה
מההשפעה של מילים בשפות זרות שהן אנושיות, אבל על הדבר החשוב ביותר אין עוררין. תפילה זה עבודה שבלב, ואם אתה לא מבין מה אתה אומר, אין שום התעוררות בלב. התפילה לא שווה גרוש. תפלל בערבית, תפלל באנגלית, תפלל בפרסית, תפלל בשפה שאתה מבין, שירדו לך דמעות, שאתה מתחנן על חייך ואתה מדבר עם בורא עולם בשפה שלך, הלב מתעורר. עכשיו נהיה לך קשר עם השם. אבל יש פתרון יותר טוב שצריך לדחוף אותם. יש היום סידורים, שורה אחת נגיד כתוב בעברית, ומעל זה, מעל כל מילה, את הפירוש שלה באנגלית. תתרגל, תלמד את המילים. יקרה לך חודש, חודשיים, שלושה, כל החיים אתה תדע מה אתה אומר. ואז גם אתה מרוויח להתפלל בלשון הקודש, וגם הלב מתעורר לתשובה. אז מה אמרנו? היה לנו מחלקה ראשונה, זה שמירת המצוות, קטגוריה שנייה, תיקון המידות. והמחלקה השלישית, הקטגוריה השלישית, שהיא החשובה מכולם, כמעט ואף אחד לא מכיר אותה. כשאנחנו הולכים על חרדים, אין להם השגה בזה. בעולם הישיבות הרציניות, כולם מבינים את זה. הם מבינים שעל זה כל היהדות עומדת. בעולם הרגיל של דתיים וחרדים, הרבה לא יודעים את זה. הרוב המכריע לא יודע את זה. וזה דבר חשוב מעין כמוהו בעיני השם. מעין כמוהו. כל היהדות עומדת על זה. כל השלושה עשר עיקרים קשורים למחלקה הזאת של היהדות. השקפה יהודית נכונה. על זה יקום ויפול הכל. כי שמירת מצוות, אין אחד שרוצה להיות דתי שלא רוצה לשמור מצוות. לא צריכים להגיד לו, הוא יודע שצריך. עכשיו גם הרבה יודעים שגם תיקון המידות זה יארג ולא יעבור. חייבים תקן את המידות. אז אפילו אנשים שהם לא רבנים ולא אברכים, עובדים על הכעס, עובדים על הנדיבות, עובדים על הצלות, להתעורר יותר מוקדם בבוקר. זאת אומרת, כמעט כולם מנסים לשפר את המידות. אף דתי, אפילו שהוא עם הארץ, הוא לא מבסוט מזה שהוא מקלל ומבזה ומרביץ לאשתו. תאמינו לי. אחרי זה הוא מרגיש רע עם זה. אף דתי לא מרגיש טוב שהוא גונב מהלקוחות כסף. יש לו פתאום התעוררויות ואומר, איזה אפס אני, מה, אני אין לי אמונה בהשם שאני צריך להיות גנב? איך אני עם כיפה וזקן גונב בביזנס ומשקר ונותן סוג ב' ומשבע שזה סוג א'? כל היום מתחמן, אז בא לו, הוא נגעל מעצמו. יש את הרגעים האלה שהוא מתעורר, והוא מרגיש רע מאוד עם מעשיו. ואז הוא מנסה להשתפר. מהיום ועלה אני לא עושה את זה. או שהוא מתפטר מהעבודה, אני כל הזמן שומע כאלה מקרים. למה התפטרת? אחת פסיכולוגית לפני שבוע אמרה לי, היא גרה באריזונה. היא הייתה דוקטורית, פסיכולוגית, שעובדת במשרד של רופאים. מפנים אליה מהמדינה אנשים, היא מאבחנת אותם, ואומרת מה הבעיה איתם, זאת אומרת אחד שנפגע בתאונה, קיבל מכה בראש, עכשיו צריכים לבדוק שהראש עובד, אז היא בודקת שהוא מתפקד, שהוא מתקשר, שאין לו אשליות ודמיונות, והמוח שלו יציב, שאין לו מחשבות אובדניות, אתם יודעים, בדיקה שגרתית של פסיכולוג. אז היא פתאום אומרת לי, אני התפטרתי מהמשרד ההוא, ואני הולכת לעבוד במשרד אחר. אמרתי לה, טוב, אני מקווה ששם לפחות ישלמו לך יותר. אומרת, לא, חצי ממה ששילמו לי קודם. מה, פיתרו אותך? לא, אני התפטרתי. למה? הבוס שם לא ישר. הוא גובה מהמדינה כספים שלא כדין, ואני מקבל את אחוזים מהכספים האלה. ונמאס לי להיות גנבה. שומעים? אני מרגישה יסורי מצפון. אני מביא הכסף הביתה. אני צריכה להכיל את הילדים שלי בכסף הזה, ואני יודע כמה השם שונא, אני יודעת שהשם שונא גזל. אף על פי שזה לא רעיון שלי, אם אני לא הייתי בחיים מנפחת את החשבונות שאני מגישה לממשלה, זה לא, אני לא הייתי מעיזה לעשות כזה דבר, אבל הבוס שלי עושה את זה, ואני עובדת בשבילו, ואני נהפכת לשותפה מעבירה, כבר לא יכולתי לסבול את הצביעות הזאת. אז עכשיו אני עובדת במקום, שמחייבים בדיוק מה שצריכים, לא מכניסים לחשבון כל מיני בדיקות שלא היו. המבין יבין.
אז רואים רוב הדתיים, במיוחד שמקשיבים לדרשנים שהם דרשני אמת שמדברים מוסר, כל הזמן יש להם התעוררות לתקן את עצמם. אז מחלקה א' וב', קטגוריה א' וב', כולם כבר מונחים. אבל הקטגוריה השלישית והחשובה מכולם, הרבה לא יודעים מה היא בכלל. אז איך הם יהיו שומרי השקפה יהודית, בזמן שהם אפילו לא יודעים מה זה. אז עכשיו באמת, מה זה השקפה יהודית? מה זה השקפה? באנגלית זה נקרא אידיאולוגיה, האידיאלוג'י. אידיאולוגיית חיים. למשל, אני אתן לכם עכשיו דוגמה מהפוליטיקה. יש שתי אנשים במדינה הזאת. אחד הרס את המדינה ואחד רוצה להציל אותה. מי הרס את המדינה? פרופסור אהרון ברק. הנזק שהוא עשה למדינה, 1,000 שנה ייקח לתקן. פשוט הוא החליט שאליטה השמאלנית, אשכנזית של שופטים, גאפתנים שחשים בוז לשאר העם, ישתלטו על המדינה, יבטלו את הכנסת, יבטלו את הדמוקרטיה, והם קובעים. כל חוק שהכנסת תעביר ולא מוצא חן ביניהם, כי הם שמאלנים, ונגיד שהחוק הזה הוא נגד חמאס, מיד הם רצים לבטל. אם הכנסת תחליט על איזה משהו שלא לא ייתנו להומואים לאמץ ילדים, מיד האליטה המאפיונרית הזאת, מיד יבטלו את החוק. אם יחליטו לעשות חומה מסביב לירושלים כדי למנוע פיגועים, מיד הם ירוצו בשירות החמאס להוריד את החומה. ועל זה הדרך, תראו ב-40 שנה האחרונות מה הם פסקו, כל הפסיקות שלהם נגד הדת, נגד הרבנים, נגד החרדים, וכמובן בעד הערבים, אין על זה עוררין, כולם יודעים, הם גם לא מכחישים, הם יודעים שזה האידיאולוגיית עולם שלהם. רק מה, מי הסמיך אותם לזה? מי מינה אותך? אתה לא נבחרת על ידי העם, אתה צריך להיות שופט, להתעסק ברצח, באונס, בגנבות, בעלמת מס, באלימות, תיקים שמגיעים לבית משפט, תתעסק בהם. מה אתה עכשיו נהיית לנו הוגה דעות? מה נהיית לנו עכשיו פתאום ראש ממשלה? מה אתה מבין בדת? מה עכשיו החלטת למגר את הדת? מי אתה בכלל? אתה שופט, עובד מדינה, צריך לשפוט בעניינים פליליים, בעניינים אזרחיים, בתביעות אזרחיות. זה תפקידם של השופטים. לא, הוא החליט, הכל שפיט. אני מחליט פה מה יהיה מהיום והלאה. לא מעניין אותנו מה הכנסת תחליט. אנחנו בשנייה אחת מתכנסים, וזה נקרא בגץ. עכשיו יש אחד, אדם אגון, ראוי, פיקח, חכם, בשם יריב לוין. הוא כבר היה פעם שר משפטים, אבל עם ידיים כבולות. עכשיו סוף סוף יש לו ממשלת ימין, אנשים נורמליים, אוהבי ישראל, מכבדי דת, חלק דתיים, חלק חילונים, אבל מכבדי דת. לא אנטי דת, לא בעד חמאס, לא בעד שישתלטו עלינו הישמעאלים ויאכלו אותנו מבפנים. רוצים להציל את המדינה, באמת ובתמים. כמובן, אף אחד לא מושלם, לכולם יש תאוות בצע בעולם הזה, כולם חושבים מה יצא לי מזה, וזה גאווה וכבוד וכסף ותפקידים. אני לא נאיבי, אני יודע איך העולם מתנהל, אבל לפחות, עם כל הרע שיש בבני האדם, באלה יש גם טוב. אז צריכים לעודד אותם, צריכים לפרגן להם, צריכים לדחוף אותם, וצריכים על כל דבר שהם עושים, לכתוב להם כל הכבוד, חזק וברוך, ישר כוח, אשריכם שבאתם לעבוד. זה רוצה להציל את המדינה. יש ממשלה, העם רוצה ממשלה, הממשלה תחליט ואתם תתעסקו בענייני משפט. אתם לא תכניסו חברים שופטים מהשמאל, מהקיבוצים, שיכנסו למאפיה שלכם לפי העדפות פוליטיות ושנאה לדת. זה לא עובד ככה. באף מדינה בעולם אין כזה דבר, כולל ארצות הברית, שזה מקום מאוד ליברלי. אין כאלה דברים. שם בארצות הברית הנשיא ממנה, אז אם נשיא הוא רפובליקני, דהיינו ימני, הוא ישים שופטים עם השקפה אידיאולוגיה ימנית. ואם הנשיא הוא דמוקרטי, דהיינו שמאלני, מה זה דמוקרטס בארצות הברית? זה איש מרץ. כל מה שאתה שומע מהפיות של אנשי מרץ, זה מה שתשמע מהדמוקרטים בארצות הברית. מילה במילה. וכל מה שאתה שומע מבן גביר וסמוטריץ' ויריב לוין וכל מיני ימנים שיש פה אמסלם, זה מה שאתה שומע מהרפובליקנים בארצות הברית. ככה זה עובד, ימין ושמאל. עכשיו, אם הנשיא הוא כמו טראמפ, ימני, חזק, רפובליקני, הוא מינה 3 שופטים ימנים.
עם אידיאולוגיה קונסרבטיבית, משמע בעד בורא עולם, נגד הפלות, נגד משכבי זכר, נגד לחתן גבר עם גבר, נגד טרור, נגד מאגרים לא חוקיים. שימו לב, הימנים כולם חושבים באותה צורה, בצורה נכונה. והשמאלנים, הכל הפוך ממה שבורא עולם רוצה. אתמול נתתי בדרשה דוגמה שאין עליה תשובה. בדרך כלל בן אדם צריך להיות עקבי בדעות שלו. הוא לא יכול להאמין בדבר והיפוכו. מסכימים איתי? כן, אז דוגמה. אם עכשיו יש אדם שמאלני, איש מרץ, או שואלים אותו מה האידיאולוגיה שלך, הוא מתחיל למנות. אני אוהב חמאס. בעיניי הם לוחמים לחופש. הם נלחמים נגד הדיכוי של הכיבוש. ככה הם מדברים. אוקיי, רשמנו. מה הסעיף הבא? אני אוהב הומואים. אני רוצה שכל העולם יהיו הומואים, שכולם יהיה להם נישואים וזכויות, ושהם ישלטו פה וישלטו בתשקורת ובכנסת. כמה שיותר מהם, אני יותר שמח. אני בעד מצעדי תועבה, אני בעד משכבי זכר, אני בעד להביא ילדים גויים ששני גברים יאמצו אותם. זה האידיאולוגיה של מרץ. נשאל את אותו שוטה, תגיד, איך זה יכול להיות שאתה תומך במחבלי חמאס ובהומואים באותה נשימה? הרי אם ההומואים נופלים שנייה אחת ביד של המחבלי החמאס, את הראש שלהם הם יפוצצו. הם זורקים אותם מקומה רביעית. מי שנתפס בעזה עם נטיות מיניות של הומוסקסואל, החיים שלו בתוך שנייה נגמרים. אין דקה שיחכו לפני שיחסלו אותו. לכן הם כולם ברחו פה לתל אביב. כולם פה ברחו לתל אביב. הם מקבלים מקלט פה. כי רק פה הם יכולים להתחבא בחופשיות. רק יגלו בעזה שיש איזה אחד שהוא כזה, או באיראן, או במקומות כאלה, על המקום באים, יעבירו אותו מסכת עינויים שאין בכלל, אי אפשר לדמיין את זה בכלל. אז איך אתה אוהב את אותו מפלצת חמאסית, ואת אותו אחד באותה נשימה? איך זה יכול להיות? תחליט, מייקאפ יומיים. נכון או לא? יש פה סתירה מנעובה. מסכימים למה שאני אומר או לא? זה לא מסתדר. אם אתה בעד כל אלה, אתה צריך לסנוע את החמאס שנאת מוות, ברברים, רוצחים, אלימים, מה הם רוצים מהמסכנים האלה? תן להם לחיות, תן להם זכויות, זה לא פייר שאתם רוצים להרוג אותם, מה הם עשו לכם? זה עניין שלהם, איך שהם חיים, נכון? ככה הם מדברים. והנה שזה מגיע לחרדים, הם מיד מתרעמים, שאיזה דרשן כמוני או אחר, מדבר שזה נגד התורה, ויש לזה אנשים חמורים בתורה, וזה תועבה, וזה השקש וחוס שונא את זה, איך הם צועקים, והם בזים, ומגדפים, ומאחלים לנו למות, ולקבל סרטן, יום יום שעה שעה. ושאומר את זה מחבל חמאס רוצח, שחונק ילדים במיטה, הם מאדירים את שמו, ומשפחים אותו, מה זה הצביעות הזאת? התשובה היא פשוטה מאוד. הם לא שולטים בדעות שלהם, בכלל. יש פה רק דבר אחד, סוויץ' אחד, שהוא און או אוף. הם, כיוון שהם מורדים בקדוש ברוך הוא, בהשקפת חייהם, כל מה שהקדוש ברוך הוא אוהב, הם שונאים. כל מה שהקדוש ברוך הוא שונא, הם אוהבים. שהקדוש ברוך הוא אוהב רוצחים מהחמה שרוצחים אנשים פה ברחובות, ודאי שלא, זה אחד מעשרת הדיברות, לא תרצח. גם לגויים אסור לרצוח, זה שבע מצוות בני נוח. זאת אומרת, אין כאלה שהקדוש ברוך הוא שונא יותר מהרוצחים השפלים של החיזבאללה והחמאס והג'יהאד וכל חבריהם. הקדוש ברוך הוא מתאהב אותם. ואותה מידה הקדוש מתאהב את כל אלה שסוטים מדרכי הטבע. סוטים מדרכי הטבע. אני בראתי טבע, אני בורא עולם, אתם מורדים בי. קבעתי חוקים, ואתם מורדים במלך. לכן אני מתאהב אתכם, לכן זה נקרא תועבה בתורה, יש לזה עונש מוות בסקילה, וקראת לנשמה לעד ולעולמי עולמים. כמו שכותב הרמב״ם, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. זאת אומרת, אתה רואה שזה מתואב בעיני השם, וזה מתואב בעיני השם. כיוון שהקדוש ברוך הוא מתאהב גם את זה ואת גם את זה, הם אוהבים גם את זה וגם את זה. ומה שהשם אוהב, אוטומטית הם שונאים. מה אתה רואה מפה? מי הרי מפעיל את היצר הרע באדם? יש מלאך ממונה. מה שמו? השטן.
השטן הוא הממונה על יצר הרע. הגמרא אומרת, השטן הוא היצר הרע. הוא היצר הרע, הוא גם מלאך המוות. הוא גם מיישם את הדין. הוא גם בא להעיד במשפט על כל העבירות שעשית. הוא מביא את הנשמה שלך לבית דין של מעלה, עם החרב שהוא שולף את הנשמה, כמו שהזוהר אומר. הוא גם בא להעיד, לקטרג, כדי שיקברו אותך כמה שיותר בגיהנום. אותו שטן הוא זה שכל הזמן משתדל להחטיא אותנו כמה שיותר. זה תפקידו, הוא מאוד נאמן להשם. חייל מסור מאוד, יש לו רק תפקיד ארור. הגמרא אומרת, היה איזה רב צדיק, יסוד עולם, קראו לו פלמו. פלמו. פלמו הזה היה איש קדוש מאוד, כל יום היה לו פתגם. הוא היה אוהב להגיד פתגם. מה היה אומר? ייכנס גירה, גירה זה חץ, בין עיניו של השטן. זאת אומרת, אם היה לי איזה חץ וקשת, הייתי ככה יורה איזה חץ, ישר שייכנס בין העיניים של השטן. האמת זה קל מאוד. לראות חץ מ-50 מטר על בן אדם, שהחץ ייכנס לו בדיוק בין העיניים, אתה צריך להיות רובין הוד בריבוע. איך אומרים CIA, מתאמנים שנים בעיריות. כדי להכניס חץ בין העיניים של השטן, גם אם אתה עיוור אתה תצליח. אתם יודעים למה? כי השטן הוא כולו עיניים. הזוהר מתאר איך הוא נראה. מלאך ענק, מקיף אותך מכל הכיוונים רגע לפני המוות, אתה רק רואה עיניים, פחד מוות, ויש לו זרוע עם חרב שמונחת בטיפה מרה. וככה הוא שולף את הנשמה מהגוף. זה כמובן הכל רוחני. אז לראות בין העיניים של השטן, איפה שלא תפגע זה יהיה בין העיניים. כי כולו עיניים. אז הפלמו הזה היה אומר, יהי רצון שיכנס חץ בין עיניו של השטן. יום אחד השטן נפגע ממנו. מה מסתבר? יש לו רגשות. מסתבר שיש לו רגשות. מה, אני עושה את רצון השם במסירות נפש, שמינה אותי לתפקיד. זה תפקיד שאף אחד לא אוהב, כמו שר האוצר. מה שלא יעשה, ינבחו עליו. יקצץ לעשירים את המיסים, העניים יצריכו. ייתן לעניים כל מיני תוספות, העשירים יצריכו. יעזור לערבים, היהודים יפקו. ייתן לחרדים, החילונים יפקו. מה שלא יעשה, מישהו יצרח. זה לא תפקיד שמשמחים אותך במיוחד, כן? אז השטן אומר, לא מספיק קיבלתי כזה תפקיד, ואני עושה אותו נאמנה, זה גם הרב הצדיק הזה מקלל אותי כל יום. יום אחד, הוא בא אליו בתחפושת של עניים. מתי זה היה? ערב יום כיפור. שעה לפני הצום. אתם יודעים, זה הרגע שכולם מתכוננים לקראת כל נדרה. בא לו בתחפושת של עני. ככה, כולם צ'וקמק, רזה כזה, מסכן, פנים כובצות. שלום, כבוד הרב. שלום, כבוד הרב. אומר לו, שלום, כבוד הרב, אולי תיתן לי משהו לאכול? סעודה מפסקת, עוד מעט יום כיפור לא אכלתי 3 ימים. הוא ראה עכשיו שכולו מוגלות, שכין, לכלוך, הומלס. תעמוד, תעמוד פה. אני אלך להביא לך מהמטבח ארוחה טובה, אל תדאג. איך שהוא הולך להביא לו עכשיו איזה לחם, קצת אוכל, מסתובב, הוא רואה שהוא נכנס לתוך הבית, נפל, מת בסלון, והוא שומע, השטן עושה את כל זה, הוא שומע בחוץ אנשים צועקים, פלמו רצח את העני, פלמו רצח את העני. ככה הוא שומע, איזה לחץ, עוד שעה יום כיפור. מאיפה בא לי התיק הזה עכשיו? מה עשה פלמו מהבעלה? רץ מחוץ לעיר. לאן? להתחבא. איפה? בשירותים. שירותים לא היה כמו היום מדין איטלי, שייש איטלקי. שנתיים חיכו עד שיגיע השייש. עד שתקבל אישור בנייה 1.5 שנה, עד שתקבל טופס 4 עוד 1.5 שנה, עד שתגיע האונייה, כבר נהיית בן 70. שירותים של פעם היה צריף, בול פגיעה כמו בצבא. כשאני באתי לצבא עוד היה את זה. היום אני מניח שכבר לא נותנים לחיילים כאלה עבודות. היינו צריכים לחסות את זה בחול. זה היה למטה.
נורא והיום, זבובים, ריחות נוראים, איזה עינויים. זה מה שהיה. אז הוא ברח למקום הזה, שירותים כאלה. איך שהוא מגיע לשם, פתאום מי מתגלה לו שם? אני הזה. בא אליו. מה זה? איך אתה חי? אומר, אני לא בן אדם, אני השטן. באתי להחזיר לך את מה שאתה עושה לי כבר חודשים. מה? למה אתה כל יום פוגע בי? אתה אומר שיכנס לי חץ בין העיניים. מה, אני השם? אני עושה את מה שהשם ציווה עליי. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? איך ננצל ממך? אמר לו, נתן לו איזה עצה. תגיד משהו אחר, אל תגיד כזה דבר. בקיצור, השטן הוא שולט על כל הרשעים, הם כולם משועבדים לו. מי שרשע, מי ששונא תורה, מי ששונא שבת, מי ששונא ישיבות, מי ששונא רבנים, מי ששונא חרדים, מיד השטן נקבל אותו, הנה חייל, תשתמש בו. והשטן שולח אותו כל היום לעשות רע בעולם. כותב באינטרנט נגד, מסכסך, מלכלך, ממציא שקרים, הכל. מחליש דתיים, מוכר סמים, עושה כל מיני דברים, ילדים, מי יודע מה, מארגן מצעדי תועבה, מארגן מסיבות סילבסטר, ששם יהודים מאבדים את העולם הבא שלהם, בחורים ובחורות. עוזר לכל מיני בצלם וכל מיני ארגוני טרור, כביכול יהודים. נורא והיום, מצביע לכל מיני ליצנים, שונאי תורה. רק רע בא ממנו. למה? כי הוא משועבד לשטן. לכן, השטן רוצה שישבחו את המרוצחים של החמאס, כן, משתמש בו. השטן רוצה שישבחו את ההומואים, כן, משתמש בו. אפילו שזה דבר והיפוכו, מה הבעיה? השטן אין לו בעיה. זה נקרא, רבותיי, אידיאולוגיות. עכשיו בואו רגע נתחיל להסביר מה שאמרתי. יש את השופט השמאלני שהחליט להשתלט על המדינה עם חבריו, חבר מביא חבר, הם יש להם אידיאולוגיה ברורה. מה היא? כולם יודעים, הם לא מכחישים גם. זה לא שאני אומר לכם משהו שהם בעצמם לא אומרים. בחדרי חדרים וגם בגלוי. שונאי דת? מאוד. שונאי חרדים? מאוד. שונאי ישיבות? מאוד. זאת אומרת, אם הם באים לארון ברק, יש כפתור ירוק, כפתור אדום. אם תלחץ על הירוק, יישארו ישיבות. בישראל. לחץ על האדום, כל הישיבות נסגרות, אין יותר אברכים. מה הוא היה לוחץ? כולם יודעים על מה. לחיצה. יתנו כאן לחתן גברים עם גברים, יהודים עם גויים, אנשים עם כלבים, כמו באמריקה. תלחץ על הירוק, יאפשרו את זה. חופש, כל אדם יעשה מה שבא לו. תלחץ על האדום, אין זכויות הומואים, אין חתונה גבר עם גבר, אין חתונה יהודים עם גויות. אין חתונה של אנשים עם בעלי חיים, על מה הוא היה לוחץ? איש הישר בעיניו יעשה. הקדוש ברוך הוא זה פונקציה בשבילו? לא קיים. גרם של מצפון אין לו, וגרם של חרטה, ולא אכפת לו מה כתוב בתורה, הוא בז ומזלזל באנשים הכי חכמים שחיים בכדור הארץ. הוא זלזל ברב עובדיה, וברב אלישי, וברב שח, ובחבד הרבי מלובביץ' ועוד כל מיני גדולי עולם שהיו פה, שהידע שלו לא מגיע למיליונית מהידע שלהם. מיליונית. והוא השתלט כאן על הכל. אז מכירים את האידיאולוגיה שלו. והנה, יש אידיאולוגיות אחרות. למשל, יריב לוין. אידיאולוגיה ימנית, בעד המדינה, רוצה שכן יהיה דמוקרטיה, רוצה שיהיה שופטים אגונים, רוצה שלכולם יהיה זכויות. האידיאולוגיה של יריב לוין היא גם כן נגד התורה. 50% ממנה היא בעד התורה, 50% ממנה היא נגד התורה. למשל, יריב לוין יושן טוב מאוד בלילה אם יחתנו פה גברים עם גברים. זה לא מזיז לו, לא חרדי. יריב לוין לא ישן בלילה אם ייתנו מענקים למחבלי חמאס או כל מיני מזכורות בכלא. זה בוער בו. על זה הוא ימסור נפש. יריב לוין ילחם מאוד שלא יהיה כאן טרור, שלא ייתנו זכויות לכל מיני מחבלים במדינה, או כל מיני עמותות השמאל שמקבלים מיליארדים מאירופה. זו האידיאולוגיה שלו. אידיאולוגיה ימנית חילונית עם כבוד גדול לדת. הוא לא אנטי דת, הוא לא רוצה לסגור ישיבות, הוא לא רוצה להזיק לחרדים.
אין בעיניו הבדל, חרדי, חילוני, רוצה שלזה יהיה טוב ולזה יהיה טוב, שניהם בעיניי שווים. זה לא השקפה של התורה. בתורה הכל שחור ולבן, אין אפור. התורה, כל דבר ודבר יש בהגדרה. התורה אומרת מי צדיק, מי רשע, מי עבד השם, מי מורד בהשם, את מי השם אוהב, את מי השם שונא, מי נחשב צדיק, מי נחשב רשע, מי נחשב חסיד. הבנתם? התורה אומרת את מי השם אוהב, את מי הוא שונא, את מי מותר לשבח, את מי אסור בשום פנים ואופן לשבח. התורה אומרת איך אישה צריכה להתלבש, איך גבר צריך להתלבש, איך צריכים לדבר, איך צריכים להתחתן, איך צריכים להתגרש אם העניינים לא עבדו, איך מחנכים ילדים, איך עושים עסקים, איך מתפללים, איך קמים בבוקר, איך הולכים לישון, איך שומרים על טהרת המשפחה, על טהרת המחשבה, איך שומרים על בית יהודי וטהרת המשפחה, אישה, מקווה, נידה, כל הדברים האלה, איך מתנהגים לרוצחים בשוגג, במזיד, איך מתנהגים למחבלים, איך מתנהגים לאנטישמים, לשונאי ישראל, איך מתנהגים לבוגדים מתוך עם ישראל. אין סוגיה שהתורה לא ענתה מה צריכים לעשות במצב הזה. חצי מהדברים ימצאו חן בעיני הריב לוין, וחצי לא. יש הרבה דברים בתורה שהוא לא היה מסכים איתם, אבל הוא לא בורא עולם, עם כל הכבוד לו והערכה. אנחנו בתור אנשים שומרי מצוות, לא מעניין אותנו אף פוליטיקאי. גם שיהיה טוב ככל שיהיה, כגון בן גביר וסמוטרי, אנשים שאכפת להם ורוצים לעשות פה טוב, הערכתי אליהם היא גדולה, אבל אנחנו בתור אנשים שהולכים בעקבות הקדוש ברוך הוא, מעניין אותנו רק דבר אחד. מה ההשקפה היהודית אומרת? לא מה הפוליטיקאי הזה שאנחנו מעריצים אומר, או לא מה שהפוליטיקאי שאנחנו שונאים אומר, גם זה לא מעניין. אותנו צריך לעניין מה רצון השם, מה תפקידי בעולם כיהודי, לעשות את רצון השם ולקדש שם שמיים ברבים. זהו זה. לכן, שאני רואה שיש לי אח שהוא הומוסקסואל, מגיל צעיר הוא ככה, או שרוצה להיות במקום איש, רוצה להיות אישה. אח שלי, אני אוהב אותו, אוהב אותו. אני רוצה בטובתו, רוצה בטובתו. אני לא רוצה לראות אותו סובל. אז אם זה תלוי בי, הייתי מוכן לתת לו את העולם. זה אח שלי. בוא נגיד שגם זה אח שמימן אותי והציל את חיי, ואני חייב לו את חיי, ואני מאוד מכיר לו טובה. ועכשיו, יש סנהדרין בעולם, וסנהדרין תפסו אותו מקיים עבירה עם גבר ורוצים להוציא אותו להורג בסקילה, ושואלים אותי מה דעתי. סוגיה מאוד קשה, נכון? יש פה ניגוד אינטרסים עצום. מבחינת הרגש אני מרוסק, הולכים להוציא את אח שלי להורג. מבחינת השכל, השכל מחייב, בורא עולם יודע מה צריכים לעשות, הוא אמר שכך צריכים לעשות לאנשים שמתנהגים ככה. מה יהודי שיש לו השקפה נכונה עושה? אתם מכירים את המשפט, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך? חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. מילא אני מברך על הטובה, אבל מה, אתה מכריח אותי גם לברך על הרעה? מילא אני שותק, וידום אהרון, לא דיבר. רוצים לו שתי בנים מתוך ארבע צדיקים להורג, בדקה, מתי? בחנוכת הבית של המשכן, לא מצא זמן אחר. כולם שמחים, פעם ראשונה בהיסטוריה פותחים משכן. משכן נפתח, ראש חודש ניסן. שני בנים שלא נופלים קורבן ומתים. מה התורה אומרת? וידום אהרון. לא צייץ. לא אמר, איפה הצדק? זו תורה וזו שכרה. איך השם עושה כזה דבר? מה הם חטאו? למה זה מגיע לי? כלום לא אמר. נשרף מבפנים, ודאי. נשבר לו הלב, ודאי. הוא היה רחמן, מרחם על כולם, עושה שלום בית. כל עם ישראל בחו עליו שהוא נפטר. כולם אהבו אותו, כי הוא היה אוהב שלום ורודף שלום, אז ודאי שהוא בכה על בניו. היה לו טרוניה, מילה הוא לא דיבר. הייתה לו השקפה אמיתית.
השם נתן, השם לקח. השם יודע מה הוא עושה. אני לא מתווכח. כואב לי, ודאי. אני סובל מהמצב, סובל. הורגים את אח שלי, סובל. נותנים פה עונש נוראי למישהו, כי ככה השם רוצה. ודאי שזה כואב לי. אדרבה, השם אמר שזה צריך שיכאב לך. גם שאתה רואה שאנשים מסוימים קיבלו עונש נורא משמיים, זה לא אומר שצריך לרקוד עכשיו שהם בוכים ויושבים וחייהם נגמרו. אדרבה, אני צריך להצטער על זה שהם לא חזרו בתשובה, שעכשיו הם נענשים. הבנתם? אבל הנקודה היא, השקפה היא מעל הכל. זאת אומרת, צבא, צריכים לכבד את החיילים, חייבים להכיר להם טובה, מי שכפוי טובה לחיילים הוא רשע, זה לא משנה איזה גודל הזקן שלו והכיפה, בן אדם עוזר לך, בן אדם נלחם בשבילך, בן אדם שומר במחסומים, בן אדם עושה פטרולים, לא יודע מה, מרגלים, אנשי מודיעין. הרגע, אבל החייל הוא הומו, הוא נגד התורה, הוא מורד בהשם, נכון? הוא גם מחלל שבת, הוא מורד בהשם, נכון? הוא גם גנב גדול, נכון? הוא כל היום מלכלך על רבנים, הכל נכון. אבל עכשיו הוא שומר לך על היישוב, הכרת הטוב אתה חייב אליו, שתוק, תאריך ותגיד תודה. שיגיע הזמן ויבוא סנדרין וישפטו את האנשים כמו שהתורה אומרת, הם כבר ידעו מה לעשות איתו. מה שמגיע לו טוב יקבל, מה שלא יקבל. זה כבר לא בידינו, זה שדבר. יש דיין, ברוך דיין האמת, הוא מחליט. כרגע אין לנו סנדרין, אז אנחנו לא שופטים ולא מוצאים להורג ואין לנו מה לעשות. אנחנו מתפללים שיחזרו בתשובה. זהו זה, מה יש לנו עוד לעשות? אבל המציאות היא לחשוב שבלי החיילים לא יהיה לנו חיים, זה כפירה. לא להעריך את החיילים, זה כפיות טובה. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. מה יותר גרוע? להיות רוצח או כפוי טובה? שאלה ששאלו חז"ל על הפסוק בפתיחת ספר שמות. חז"ל מבליטים דבר שהתורה מדברת עליו. התורה אומרת, יש עכשיו מנהיג היטלר, פרו. זורק ילדים, מטביע אותם בנהר, מתרחץ באמבטיה מלאה בדם של ילדים יהודים, תינוקות. היטלר גמור, ללא שום הבדל. אם היה לו תאי גזים, היה משתמש בהם בזמנו, במקום לזרוק אותם אחד אחד לנהר. זאת אומרת, זה ההיטלר של אותו ימים, אותם ימים, 3,400 שנה. הוא רוצה לרצוח יהודים, הוא מכניס אותם למחנות עבודה, לוקח להם את הבתים, את הרכוש, כל מה שאתה רק ראית וקראת, הכל אמת. והתורה על מה מתבייתת? והיה כמלך חדש במצרים אשר לא ידע את יוסף. אומרים חז"ל, לאו דווקא מלך חדש, אותו אחד שנתחדשו גזרותיו. מה הפירוש? שכח שיוסף הציל את מצרים מפשיטת רגל, שכח ש80 שנה הוא ניהל את כל הכלכלה בנאמנות ולא לקח לעצמו פרוטה, והביא אותו לאימפריה הכי גדולה שהייתה בכל העולם. ומה? שכח. ומה עשה? התנכל לילדים של יוסף, לעם הזה שבזכותו הוא חי. רגע, אני לא מבין. נכון שהוא כפוי טובה, אין עוררין, יוסף הציל אתכם ואתם הולכים להרוג את המשפחה שלו, זה כפיות טובה. אבל השאלה הנשאלת היא, בדרך כלל שהתורה רוצה לדבר על רשעות של אדם, התורה מבליטה את הדבר שהכי גרוע אצלו, נכון? אם יש גנב שהוא גם רוצח, מה התורה אומרת? רוצח. שהוא רוצח, התורה לא תגיד שהוא גנב בזמן שהוא רוצח. אם הוא עובד עבודה זרה וגם גנב, על מה התורה תדבר? על זה שהוא עובד עבודה זרה, כי זה עונש מוות, וגנב זה לא עונש מוות. יש גם דין בהלכה שנקרא קימלה בדרב אמינה. מה פירוש? תעמיד את זה על הדבר החמור יותר. במה מדובר? בן אדם עכשיו רוכב, נגיד עשה איזה פעולה בשבת שהיא אסורה מדאורייתא, נגיד, תוך כדי שהוא עושה את האיסור שהוא עובר על איסור סקילה וקראת, שזה חילול שבת, על הדרך הוא גם גרם נזק לרכוש של השכן. נגיד שלשכן היה שם איזה זכוכית ששווה 1,000 שקל,
ותוך כדי שהרובן השכן מחלל שבת, נגיד הוא הדליק את המכונת דשא, והוא קוצר את הדשא, שזה חילול שבת וסקילה, חותך את הדשא על ידי מכונה שהוא מוסיף לדלק ומבעיר בשבת, זה כמה איסורי סקילה? גם עברה, גם קוצר, כמה איסורים יש פה? ותוך כדי כך פגע בזכוכית שהייתה ככה בדשא של השכן, הוא חרג שנייה עם המכונה מהאדמה שלו, בטעות פגע בזכוכית ושבר אותה. באו שני עדים, העידו עליו שהוא מחלל שבת וראו אותו קוצר את הדשא והתריעו. חייבים התראה. אמרו לו, היי, שמעון, אתה מחלל שבת, זה איסור סקילה וקרד, וזה כתוב כך וכך בתורה על זה, וכו'. הוא אומר, אף על פי כן, אני עכשיו קוצר את הדשא. איך אומרים בארץ? תקפצו לי. מהר הם רצו לבית דין, כמו שהתורה מצווה, והעידו על אותו שמעון שהוא מחלל שבת, והתריעו בו והזהירו אותו, ואמרו לו מה העונש, ואף על פי כן ממשיך. מיד שולחים משטרה, והנה המשטרה רואה אותו בזמן מעשה, שהוא ממשיך לקצור, ורואים שעכשיו הוא גם שבר את הזכוכית הזאת. עכשיו אומרים, טוב, לוקחים אותו לסנהדרין, באים העדים להעיד, נפסק דינו, חייב. נותנים לו כוס מלאה ביין, 50%, עם השמרים, יין בחביות, הוא מציס, זה לא 11-12%, ואתה כבר מסטול. יין רציני. לגימה אחת, אתה כבר לא יודע באיזה עולם אתה. זהו גם הסיבה שבקידוש אנחנו אומרים סברי מרנן, וכולם עונים לחיים, כי אנחנו שותים את היין, כי הם חיינו ואורך ימינו, אנחנו עכשיו עושים קידוש, וזה אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זאת אומרת, הקידוש הזה זה חיים. אני קונה לעצמי חיי נצח, אני מקדש את השבת. אותי בני וביניכם. אז אני יש לי זכות לשתות יין ולקבל חיים. לכן מה אני אומר? סברי מרנן, מה סוברים החכמים? כולם אומרים לחיים. אבל בבית דין היו אומרים אחרי שבדקו את המחלל שבת, סברי מרנן, הם היו עונים למוות. זה הדין. גזרנו עליו מוות. מיד מוציאים אותו לסקילה. יש איזה הר כזה ומשם סוקלים אותו. עכשיו, בא השכן, רובן, ששברו לו זכוכית של 1,000 שקל, רגע, רגע, אובג'קשן, יואנר, אובג'קשן, צועק, מה קרה, רובן? הוא שבר לי 1,000 שקל זכוכית, יש לו כספים, לפני שאתם הורגים אותו, שיעשה לי העברה בנקאית בבית. יש לו טענה, אמנם, בושה וחרפה שהוא הגיע לכזה שפל שהורגים את השכן שלו, הוא חושב על הזכוכית עכשיו, אבל בדין צודק, הוא צריך שלם, לא? אומרת התורה, פטור מלשלם. למה? שאדם עשה שתי עבירות בו זמנית ועכשיו דנים אותו על העבירה החמורה יותר, הוא פטור מהעבירה הקלה, כיוון שהוא מקבל עונש מוות, הוא פטור מלשלם. באמת ההיגיון היה צריך לומר שהוא גם צריך שלם. מה אני אשם מזה שהוא חילל שבת והורגים אותו? אני צריך להפסיד כסף בגלל זה. כיוון שכבר הורגים את הבן אדם, לא מתחשבים איתו על הקטנות. זהו זה. מה רואים מפה רבותיי? שזה קימלה בדרב המיני. דנים אותך על העבירה החמורה יותר וזהו זה. גם דרך אגב בימינו יש לזה נפקמינה. למשל, האוטו שלך חונה ברחוב, יום חמישי איזה טמבל אחד נוסע בפראות, בום, נכנס לך בדלת של האוטו. 20,000 שקל נזק. תפסו אותו המשטרה, הוא צריך שלם, הביטוח שלו וזה. מה קורה אם זה היה בשבת? הרי הוא נוהג בשבת, הוא חייב סקילה. אבל אין בית דין, אין סנהדרין שיסקלו אותו. מה עושים עם כל המחללי שבת? הרי הם ממשיכים לחיות. אז הגמרא אומרת, 4 מיטות בית דין לא בטלו. נכון שבמציאות אין יותר סנהדרין ולא מוצאים להורג, שריפה, סקילה, הרג וחנק, אין את זה מבחינת סנהדרין. אבל הקדוש ברוך הוא זה שמוציא את האנשים להורג בעיתו ובזמנו לפי ראות עיניו.
סנהדרין אין להם שיקול בדבר. אם באו עכשיו ומעידים על בן אדם ונגמר דינו חייו, עכשיו הם צריכים להוציא אותו להורג, הם לא יכולים דקה לחכות. כתוב בתורה, מעת מזבחי תיקחנו למות. מה זה מזבחי? בבית המקדש יש מזבח, ליד המזבח יש את הסנהדרין בלשכת הגזית. איך שנגמר הדין, מהמזבח יהיה ישר לסקילה. לא אומרים, טוב, ניתן לך חודש להיפרד מהילדים ומהנכדים, לך תכתוב צוואה, תיפרד מאשתך, תלמד קצת תורה לפני המוות, תעשה קצת תשובה, תלך אולי תראה איזה משחק של ביתר, יש אליפות, נחכה עד הגמר. אין. מפה יהיה ישר. אבל הקדוש ברוך הוא השופט העליון. הוא מחליט הכל, כיוון שהוא רואה את כל העולם ואת כל האנשים ואת כל הגלגולים, הוא מחליט מתי יגיע הזמן לשלם למחללי שבת על מעשיהם. יכול להיות שהוא יחכה 70 שנה עם זה. שמעון פרס חי עד גיל 90, הוא חלל שבת כל החיים. הוא לא נדרס על ידי מכונית וגם לא נפל מבניין. הוא לא קיבל סקילה. הוא נפטר במיטה רגילה של זקן. הגיע לגילו, נפטר. מה עכשיו אומרים? הקדוש ברוך הוא ויתר לו על כל החילולי שבת? בחלומות. כל חילול שבת שהוא עשה בחייו, הוא צריך לקבל עליו סקילה, בעולם העליון. תשאלו אותי, איפה בדיוק יסקלו אותו? מה יש? בשמיים יש אבנים? יש הרים? זרקו אותו מהר? מה יעשו? לא אותו, לא מלכתרג עליו. כל אחד, כל מחלל שבת. איפה יעשו לו את הדין בשמיים? הרי הגופה ירדה לקבר, והנשמה זה רוח. הנשמה זה לא בשר, זה לא חומר, היא עלתה לשמיים. אז איפה יהיה הגנום? איפה יהיה ארבע מיטות בדין? מה זה כף הקלע? מה זה כל הדברים האלה? התשובה פשוט מאוד. קרה לך פעם שהלכת לישון וחלמת חלום נוראי והתעוררת בבכי והדופק שלך על 200? כולך מזיע ואתה בעלה. אני פעם היה לי חלום רע, 3 ימים לא יכולתי לאכול. למרות שאיך שהתעוררתי, הדבר הראשון שראיתי זה שזה חלום שקר. כי מה שחלמתי עליו, מיד איך שפתחתי את העיניים, ראיתי שזה לא קרה. לפעמים אתה לא יודע, אולי זה כן קרה. לך תברר עכשיו, תחקור, תחפש את הבן אדם. תאר לך שאתה עכשיו בזמן חלום, נשרף עכשיו. אתה בבניין, לקוד, אתה רואה הכל אש, פתאום האש תופסת לך בבגדים, ואתה מתחיל להרגיש בחלום כאב בדיוק כמו במציאות. צורח, משתולל, מזיע. אתה מרגיש שאתה נשרף. שזה דבר מעניין. איך אתה יודע איך מרגישה שריפה? במקרה הכי גרוע, קיבלנו איזו קביעה קטנה, משהו. אני לא יודע איך מרגישים כשנשרפים. ונהיה רצון שלעולם לא נדע גם, כן? אבל איך בחלום אתה יודע בדיוק שאתה נשרף ואתה מרגיש את הכאב, או שאתה נופל מבניין ומתרסק, או שעכשיו המטוס שלך בנפילה חופשית עומד להתרסק, ואתה מרגיש את הסחרחורת ואת הבעלה, והלב שלך יורד, וכולך מקבל התקף לב באמצע החלום. איך זה? פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא מעביר את הנשמה שלך בסימולטור. אתם יודעים מה זה סימולטור? כמו הטייסים. איך הם לומדים לטוס? איך הם לומדים? זה לא כמו עכשיו יושבים עם טסטר באוטו, והטסטר יש לו הגה משלו. אתה עולה על מטוס קרב של 100 מיליון דולר, אתה צריך לטוס לבד, טיסה ראשונה, אפילו שיש עוד טייס מאחורה, אם אתה לא מוכן לטיסה, אתה יכול להוריד את שניהם שעול תחתית, כן? עד שמגיעים למצב שהם טסים, יש להם מאות, אולי אלפי שעות בסימולטור. זה מדמה, אני הייתי בסימולטור, לקח אותנו איזה סגן אלוף, מה הוא היה הטייס שלקח אותנו? שלחנו לסימולטור. אחד הקליברים הכי גדולים בתולדות חיל האוויר. מתכנן קרבות במלחמות. שומעים? לקח אותנו לסימולטור, משהו אמיתי לחלוטין. ישבנו בתוך, איזה מטוס זה היה? F-16? מה זה היה? F-16? כן, F-16. פשוט מדהים. אתה רואה את תל אביב, אתה רואה את הנגב, אתה מרגיש את כל ה... משהו מדהים. פשוט אמיתי לחלוטין. אז אתה יכול פתאום להרגיש שאתה מתרסק, כאילו אתה יורד לכיוון הקרקע, אתה צריך מיד להרים. אז הכל אמיתי לחלוטין. ככה זה בחלום. החלום, הקדוש ברוך הוא מעביר את הנשמה, ייסורים. כמה זמן כל החלום לוקח? 9 שניות.
אבל בתוך החלום סבלת 6 חודשים. היית באונייה, היא פגעה באיזה גוש קרח, נכנסו מים לאונייה, נפלת בלב ים, תפסת איזה חתכת עץ, מים קרח, שמש יוקדת לך על הפנים, פתאום קרישים מתקרבים, אתה רואה כל מיני גופות צפות לידך, סורי מוות. 3 ימים אתה על איזה קרש בלב ים בלי אוכל, פתאום מגיעה איזה סירה. אתה אומר, וואו, איזה נס. מרימים אותך, מי אלה? החבלים של החיזבאללה, בדרך ללבנון. קלטו עליך שאתה יהודי ישראלי, וואו, הנה יש לנו שבוי, גילת חדיש, שליט נאמבר 2. לקחו אותך ללבנון, הכניסו אותך מכות חשמל, ביתות, כללות, אגרופים. מענים אותך 6 חודשים, כל כולך צלקות וחורים בגוף. צורח, כל זה בחלום. פתאום אתה מתעורר, אשתך, מה? משה, אתה בסדר? מה קורה? מה איתך? אל תשאלי, איזה חלום, וואו, איזה מזל שזה חלום. מה, איך הספקת לחלום? אפילו דקה אתה לא ישן. 12 בלילה נרדמת, 12 ושתי דקות התעורר. עוד לא הספקת לנחור, משה. זה לוקח 3 דקות עד שהנחירות נכנסות לתמונה. הוא מספר לה עכשיו על 6 חודשים של סבל, עם פרטים, עם שיחות, עם ימים ולילות שהוא היה בצינוק. ה3 ימים שהיה בלב ים והקרישים היו מסביבו. שואלת אותו אשתו, משה, תסביר לי דבר אחד. אתה נכנסת לישון 12, התעוררת 12 ושתי דקות. 120 שניות ישנת. איך 6 חודשים עם שיחות עם אחמד ומוסטפה וסעיד וכל האחרים האלה, איך זה נכנס בשתי דקות? איך זה נכנס? אם יש לך דיסק, בדיסק יש 700 מגה בייט. אם אתה רוצה להכניס סרט של הוליווד 15 גיגה בייט, באיכות גבוהה מאוד, זה לא נכנס בדיסק. ישר יראה לך, אין מקום על הדיסק. אתה יכול להכניס 15 גיגה בייט בדיסק של 700 מגה בייט? אין כזה דבר. איך בחלום זה נכנס? גם שנה סבל, גם 5 שנים, גם 500 שנה. כשאתה נשרף, אתה באושוויץ, אתה בגנום ומרביצים לך, זה הגנום. קדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה למקום שהוא רוחני, לא צריך שם חומר, כמו שאתה נשרף בחלום, ככה אתה נשרף שם, ואתה מרגיש בדיוק את אותם איסורים, כמו להישרף פה, בכדור הארץ. וגם אותו כאב לב, ואותו עוגמת נפש, ואותה אכזבה, גמר חז"ל אומרים, הבושה שם נוראית, בושה שם היא מוות. שמרים לך מה היית צריך להיות ומה נהיית. מרים לך שהיית צריך להיות הרב אלישי והרב עובדיה, הרב בן ציון אבא שאול, בבא סאלי. ומרים אותך עכשיו איזה סוחר סמים עלוב, מוכר סמים לילדים. מתנהג כמו בהמה, רוצח ילדים, עושה כל מיני דברים, כל הגוף שלך מקושקש בקעקועים. אתה אומר, מי זה זה? אומרים, זה אתה היית צריך להיות. אתה רואה את הבבא סאלי? אתה, היה לך פוטנציאל להיות לא פחות ממנו. אני, בבא סאלי? אני על ציפורן שלו לא יכולתי להיות. זה מה שאתה חושב. הבבא סאלי לא נהיה בבא סאלי ביומיים. זה עבודה של 10 שנים, מה אתה חושב? גם אתה, אם היית מתחיל מגיל קטן, ולא היית נזרק מהישיבה, ולא היית הולך לשטויות שהולכים כל מיני אנשים עושים פה, היית נהיה צדיק יסוד עולם לכל הדורות, לדורי דורות, ותראה מה יצא ממך, ואז אתה מת, מת מייסורים. מראים לך מה היית צריך לקבל, איזה גן עדן, לעד ולעולמי עולמים, ותראה עכשיו כמה אתה סובל, לא רק שלא קיבלת את מה שהגיע לך, עוד אתה עכשיו צריך לשלם על כל עבירה ועבירה, וזה לא נגמר. עוד לא הגעת לגיל 14 אפילו. אתה כבר 100 שנה בייסורים, עוד לא חיסית מגיל 13 ל-14 על כל החילולי שבת ועל הגנבות ועל הכללות ועל האישוני סמים ועל הביזיון שביזית את אבא ואמא שלך ועל כל השקרים. מה אתה חושב, זה הפקרות? כותב הרמב"ן בהקדמה לספר איוב. כולם מכירים את הסיפור של איוב, היה על גג העולם וברגע אחד הכל התהפך, הקדוש ברוך הוא שלח עליו את השטן. השטן עשה בו שמות, הרג לו את הילדים, לקח לו את הממון, את הבריאות, חברים שלו, הכל הלך. אומר הרמב"ן, לא אני, אני כלום, אני סך הכל קריין. אומר הרמב"ן,
האיסורים שעברו על איוב, אין בעולם הזה איסורים יותר גרועים ממה שהוא קיבל. אומר הרמב"ן, שעה אחת בגיהנום. הרמב"ן הוא היה גדול המקובלים לפני 750-800 שנה. יש לו ספר מזעזע שנקרא שער הגמול, על העולם הבא, על הגיהנום, על כף, כל הדברים האלה, הפחד פחדים, על הגלגולים, הכל. שער הגמול, הרמב"ן זה המלאך, זה לא בן אדם רגיל. אומר הרמב"ן, שעה אחת בגיהנום יותר גרועה מ-70 שנה של איסורי איוב. 70 שנה של סבל, בכי, עוגמת נפש, לב נשבר ונתקה, מפוצץ למיליון רסיסים. אין לך דקה של מנוחה. לא עלתה על שפתיך חיוך אחד 70 שנה. רק עוגמת נפש וכאב לב ודיכאון ועצבות וצרות ובחיות וכאבים פיזיים. אתה יודע מה זה לקבור ילד? אתם יודעים מה זה? לראות ילד שלך שגידלת יורד לקבר? אתם יודעים איזה איסורים נפשיים יש בזה? שלא לדבר על כל שאר הדברים. מי יכול לדמיין כזה דבר? בן אדם מתים לו 10 ילדים, כל כולו שכין, כל כולו גירודים, החברים שהוא נתן את חייו עבורם, מתנכלים לו, מפנים לו את הגב, כל הכסף שלו הלך, זרוק בלי כלום באיזה פינה, שלום לא אומרים לו. מה זה? 70 שנה! ולא הגיע עדיין לשעה אחת של האיסורים בגיהנום. אומרים חז"ל, מוטב שיהיה אדם 70 שנה שוטה. מסכן, הולך ברחובות עם שקיות, מכירים את המסכנים האלה, השוטים, שאין להם דעת, והילדים צוחקים עליהם, זורקים עליהם דברים, מורידים להם את המכנסיים, עושים מהם צחוק ברחוב, מילדים, הם לא מבינים, ילדים מסכנים, עושים שטויות לפעמים. וכולם צוחקים עליו, היה לנו בשכונה אחד כזה. בא עם השקיות, כל הילדים רצים, קרקס. 70 שנה להסתובב כמו המסכן הזה, לישון על ספסלים, לישון בגינות, לישון בפארקים, לקפוא בחורף עם איזה מעיל קרוע, באיזה חדר מדרגות ליד הפחים, עם חתולים, כל מקום שהוא הולך צוחקים עליו, מתעללים בו, זורקים עליו דברים. 70 שנה להיות ככה, ולא להיות שעה אחת חילוני. לא להיות שעה אחת מחלל שבת, ככה חז"ל אומרים. והם ידעו מה שקורה בעולמות העליונים, הם האנשים שהיו הכי גדולים בהיסטוריה. כל התורה הם ידעו. אז מה יעשו המסכנים פה בעם? 80 שנה מורדים בהשם, מעבירים פה גזרות נגד הישיבות, מתעללים ברבנים, תובעים פה רבנים בבתי משפט, לא מבין איזה דור הגענו. בן אדם אומר להם משהו שלא מוצא חן ביניהם, שכתוב בתורה, הולכים תובעים אותו בבית משפט של חילונים. שזה הדרך לעבוד הכי חמורות בתורה, להיות מויסר. מי שתובע בן אדם בבית משפט חילוני, במקום מבית העולם הבא שלו. גם אם הוא היה בבא סאלי, ברמה שלו. במקום מבית העולם הבא שלו, אם היה לו עולם הבא. וזה אחד העבירות הכי חמורות, אסור להגיד לו שלום, הוא לא מצטרף למניין, אסור להתחתן עם הילדים שלו, מנדים אותו, הוא מנודה עולמית. על זה שמסר את ממונו של חברו לשלטונות שאינם שומרי תורה ומצוות, דהיינו חילונים או גויים. אני לא מדבר מסר את חייו, שאז הוציאו אותו להורג, זה על אחת כמה וכמה. מסר את ממונו למס הכנסה, מלשין, מלשינון, רצה 10%. התקשר, הבן דוד שלי עושה הרבה כסף שחור, אני גם יכול להגיד לכם איפה הכספת מוכבט. הוא רוצה כסף, אין לו כלום אישי נגד הבן דוד. הוא תפרן מסכן, לוזר, כואב לו הלב שהבן דוד שלו עושה מיליונים, והוא לא משלם מיסים כפי הדין של המדינה, שזה לא בסדר, אבל אין בתורה יותר להלשין על אנשים. הלך והלשין וקיבל 10%, אבל איבד את העולם הבא שלו. לעולם לא יהיה לו עולם הבא, כי זה נקרא מוסר. המוסרים והמינים והאפיקורסים, אין להם חלק לעולם הבא. מי יתר לך לתבוע? תתבע בדין, דין תורה. תעלה את כל הנימוקים. למה אכלו לך ושתו לך ופגעו בך?
יש דיינים צדיקים, הם ישמעו וישפטו ויגידו מה התורה אומרת. אבל אצל החילונים יש יותר כסף. אפשרות, אבל מה עם האמת? לא מעניין אותו האמת. לסיכום רבותיי, תזכרו טוב מה אמרתי. שמירת המצוות, תיקון המידות, ולימוד השקפה יהודית כל יום, כל יום. איפה לומדים השקפה? על ידי דרשנים טובים. שיש לך תלמיד אחר, נגיד הרב מאיר אליהו, אתה שומע דרשות שלו. כל דרשה שתשמע, תשתפר קצת בהשקפה. עוד אחוז, עוד חצי אחוז, עוד אחוז, עוד... הוא לא ילמד אותך כפירה, הוא לא ילמד אותך שטויות, הוא ילמד אותך מאמרי חז"ל, הוא יגיד לך מה כתוב שולחן ערוך, או ברמב״ם, או בארי הקדוש, בכל גדולי הרב, אז אתה לאט לאט, המוח המעוות שגידלו אותך איתו, לאט לאט מתיישר. פעם איזה אחד אומר לי, כבוד הרב, אני מצטער, אני לא יכול יותר לבוא לשיעורים שלך. אמרתי לו, למה? אומר, אבא שלי לא מרשה לי. מה אני אעשה? אמרתי לו, למה אבא שלך לא מרשה? הוא אומר שאתה עושה לי שטיפת מוח. הוא לא מסכים, הוא רואה שנהייתי דתי ואני שומר וזה, וכל היום מדבר דברי תורה, הוא משתגע. הוא כבר הגיע איתי לכמעט אלימות. אמרתי לו, לך תגיד לאבא שלך שהוא צודק. באמת, אני ניסיתי לשטוף לך את המוח מכל הצועה שהוא הכניס לך 18 שנה בתוך הראש. וננסה לנקות לך את הראש מהזבל שהוא הכניס שם, מכל הסטיות, מכל הכפירה, מכל הכפיות טובה שהוא לימד אותך, מכל החוסר צניעות, מכל השנאת דת, מכל אהבת תרבות יוון שהוא הכניס בך, באהבת השקר והגזל. אני מנסה לתקן אותך, להפוך אותך לאדם ישר, לאדם צנוע, לאדם שהוא לא כפוי טובה, לאדם שהוא לא גאפתן ולא כעסן ושומר מצוות וחי בקדושה ובצניעות, שגם תוכל להתחתן ולהיות נאמן לאשתך ולגדל ילדים בדרך האמת. כל מה שהוא לא עשה אני צריך תקן, והוא בסוף עוד יש לו תלונות. הילד הפתיע אותי כעבור שבוע, אומר לי, אמרתי לאבא שלי את מה שאתה אמרת והוא אמר לי שאתה צודק. הוא מרשה לי לבוא לשיעור. לפחות היה באבא הזה נקודת אמת שעוד לא מתה, שהילד בא ואמר לו שאני אמרתי לו את זה. הוא אומר לו, ככה הוא אמר לך? חשב, וואלה הוא צודק. מה לימדתי את הילד פה באמריקה? להיות גוי גמור. מה לימדתי את הילד שלי? תגיד, ביני לבינכם, אלה שונאי התורה, שונאי אוהבי השמאל וכל אלה, בואו רגע נראה מה הם לימדו את הילדים שלהם מהיום שגידלו אותם עד שנהיו בני 18. תראה מה לימדו אותם. קודם כל נתנו להם חשיפה לאינטרנט, ים של פורנוגרפיה הם ראו בלי שום מסנן, שום כלום. טמטם להם את המוח. ראו סרטים של סוטים, ראו כל מיני סטיות מיניות, ראו דברים נוראים. אתם יודעים, בארצות הברית עכשיו היה איזה סטודנט אחד לקרימינולוגיה. למד באוניברסיטה קרימינולוגיה, איך תופסים רוצחים סדרתיים, כל מיני דברים כאלה. היה כמה שנים באוניברסיטה במגמה הזאת של קרימינולוגיה, הלך ורצח 4 סטודנטים ללא שום סיבה. עד עכשיו מנסים להבין מה הסיבה, לא היה ביניהם ריב, שום דבר. בזמן שהם ישנו לקח סכין, תקע אותם 20-30 פעמים בלב שלהם, שלוש בחורות ובחור, ישנו בכולם בבית אחד, באמצע השינה תקע להם את הסכין, ריסק להם את הבטן עם חורים, והצליח להעלים כמעט הכל, ולקח להם הרבה זמן לתפוס אותו, יותר מחודש. דרך כלל תוך יומיים המשטרה כבר עולה על הרוצח. אבל בגלל שהוא למד בחוג לקרימינולוגיה, ולמד את כל השיטות של ה-FBI, איך הם תופסים מ-DNA, מאיזה ככה, מזווית של תביעות נעל, אז הוא עשה הכל נכון, חוץ מטעות אחת. הנרתיק של הסכין, הניילון של הסכין, היה איזה ניילון שהוא שלף ממנו את הסכין, והיה עליו איזה מספר סידורי מיקרוסקופי, הניילון הזה נמצא בזירה, ויתרו מאיפה הסכין הזאת נקנתה, והסתכלו במצלמות ועשו DNA, ואחר כך עלו עליו, תפסו אותו בכלל במדינה אחרת, אחר כך בדקו במצלמות, קיצור, תפסו את הבן אדם.
איך מגיע בן אדם בן 20 ומשהו לתפוס ארבע אנשים שהוא בקושי מכיר ולתקוע בהם סכין 20-30 פעמים בלב? מאיפה זה בא? מכל הסרטים שהוא ראה מגיל 4 עד גיל 25-6, 20 שנה הוא רואה רציחות וכללות וכל מיני רוצחים בארצות הברית, סדרות מזעזעות, מכניסים פה לילדים את כל הדברים האלה, את כל השקר, את כל הכללות, את כל הניבולי פה. בסרטים מראים לך גבר מנשק גבר ואישה אישה ואנשים עם כלבים וכל מיני זוהמה של העולם הזה. אין יותר שום בושה. פעם שהחילונים היו פה בארץ, שהייתי ילד, היה להם הרבה ערכים. חילוני לא היה נותן לילד שלו לראות סרט מטונף בזה. ילד שהיה בבית, אם היה בטלוויזיה נשיקה, מיד ההורים היו צועקים על הילד, רוץ רוץ לחדר. מי היה נותן לילד בן 13-14 לשבת מול הטלוויזיה בזמן שהשחקן מנשק את השחקנים? ההורים היו נבוכים מאוד. נבוכים. היום הם נותנים לבן שלהם אייפון עם כל תואבות וזוהמות העולם הזה, והוא יושב בחדר ונכנס למקומות אפלים, ובסוף הם אומרים החרדי חשוך, בגלל שהוא לא מראה את זה לילדים שלו. ולא מראה להם סמים והירואין ונרקומנים ואת כל הזוהמה של העולם הזה, כדי שהם לא יהפכו לראש מעוות. אז החרדי רוצה שהילד שלו ילמד גמרא ודרך ארץ וכיבוד הורים ונימוסים ואהבת השם ועזרה לזולת ולהיות רודף חסד. הוא חשוך, אותו צריכים להרוג, אותו צריכים להחזיר לתאי הגזים, אותם צריכים להעיף מהמדינה. את מי צריכים להדיר? את כל הסוטים, את כל הרוצחים, את כל המסוממים, את כל המופקרים, את כל הבוגדים, את כל הנואפים, כל האנשי שקר, כל העובדי עבודה זרה, כל הזוגדים לתרבות יוון עם ראש שאין בו גרם של שכל, את אלה מאדירים. כל העיתונאים השקרנים, רודפי הבצע ורח צמאי דם, שברגע שהתשקורת מתלבשת על איזה מסכן שהלבישו עליו איזה סיפור פה, איך הם מתקשרים 20 פעם בדקה, מתחננים לרעיון, רק שיהיה להם עוד קצת רייטינג, שימכרו עוד איזה פרסומת 2. זו המדינה שלנו. ובסוף מי השם? הרבנים הצדיקים, שיושב איזה רב שלומד 90 שנה תורה, יש לו אלפי תלמידים, עשרות ספרים, קדושה, חוכמה, שליטה עצמית, 4 בבוקר הוא כבר במקווה בגילו, תפילה מעומק הלב, לימודי תורה, שיעורי תורה, עזרה לזולת, מייעץ לאנשים, מציל נישואים של אנשים, עוזר לילדים, מונע בעיות, בסוף מציירים אותו כמפלצת חשוכה, בגלל שהוא אמר שיושב ראש הכנסת הוא סוטה. על זה רוצים עכשיו לתלות את הרב. למה? כי הוא אמר שזה סטייה מדרכי התורה. מה השקר פה? מה, הם לא קראו את התורה? או שקראו ולא מעניין אותם התורה? לא מעניין אותם התורה. אני פעם אמרתי פה, וזה מיליון אחוז אמת, שאם החילונים פה בארץ היו יודעים מה כתוב ברמב״ם, היו שורפים את הספרים שלו ומבטלים פה את כל הרחובות בארץ שקוראים להם רחוב רמב״ם. כל הבתי ספר רמב״ם מיד היו מחליפים להם את השם, ובית חולים רמב״ם מיד היו מחליפים את השמות. רמב״ם היה הופך לאויב הכי גדול של החילונים. הם פשוט אף פעם לא פתחו רמב״ם בחיים שלהם. אז הם מעריצים את הרמב״ם על סמך סיפורים שהיו לפני 70-80 שנה בקום המדינה, שאז החילונים היו אנשי ספר. אז הם ידעו להעריך את הרמב״ם. אז הם קראו לבתי חולים רמב״ם, רחובות רמב״ם, בית ספר רמב״ם. כי החילונים העריכו את הרמב״ם לא דווקא בגלל שהוא היה רב. בגלל שהוא היה רופא גדול ומתמטיקאי ואסטרונום ופילוסוף. והגויים העריצו אותו, מיימונידיס. בעולם יש בתי חולים על שמו. ובוושינגטון יש פסל שלו כאחד מ-18 האנשים הכי חכמים שאי פעם חיו בעולם. אני תמיד צוחק, אני אומר, אם הם היו מכירים את כל התנאים והאמוראים בגמרא, כל וושינגטון הייתה מלאה פסלים. הם רק על הרמב״ם שמעו, בגלל שהוא גם היה רופא, שהיה רופא של מלך מצרים, הסולטן. אז ממילא הוא התפרסם גם אצל הגויים. אבל יש לנו אלפים כמו הרמב״ם, רק הם לא מכירים אותם. אבל אם החילונים היו רואים מה הרמב״ם כותב עליהם, מה מקום, היו שונאים אותו שנאת מוות. אני לא אמרתי אחוז ממה שהרמב״ם אמר עליהם, והם רוצים לתלות אותי. כמה הם שונאים אותי השמאלנים, כמה
שנאה תאומית. למה? כי קראתי להם כמה פסוקים מהתורה, או כמה דברים שכתובים בשולחן ערוך. זהו. על זה הם שונאים אותי. אבל אם הם היו רואים את הרמב״ם, מה הוא כותב עליהם? קורא להם משומדים, רשעים, דברים נוראים הוא כותב עליהם. על מחלל שבת. אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום. מה זה עקום? עובד כוכבים ומזלות. גוי, עובד אלילים. ברוסלי, שתחווה לשמש. הודיש, משתחווה לפרה. החליט להביא קורבן לבית המקדש כי נולדה לו ילדה קטנה. ליטל פאטמה נולדה, ואחמד רוצה להביא קורבן לבית המקדש. מגיע לבית המקדש, מי שם? הרב יצחק כהן. הוא היום התורן. שלום כבוד הרב, אנא אחמד. אני רוצה להגיד שוקרן לבורא עולם. אתם מקריבים פה קורבנות, גם בשביל גויים. בבקשה, הנה, הבאתי לכם כבשה, בחרתי אחת שמנה. תקריב לבורא עולם ותגיד זה תודה מאחמד בן יוסוף. לוקחים ממנו את הקורבן או לא? לוקחים. מה, הגואל יכול להגיד תודה להשם? יכול. אדרבה, הם מסתכלים על זה בעין חיובית. פתאום מגיע איציק מתל אביב. היי, הרב יצחק, נולדה לי ילדה. פזית. כך, אני גם רוצה להביא כבשה. זה לא יקרה, זה סתם בדמיונות, אני עכשיו אומר. משנקין, מגיע, היי הרב, אני רוצה להקריב כבשה. אומרים לו, אני מצטער, לא יכול לקבל ממך. למה? הרגע לקחת מאחמד כבשה. למה ממני אי אפשר? כי אתה מחלל שבת. אבל גם הוא, אבל הוא גוי, הוא לא צריך לשמור שבת, הוא לא מחויב, הוא לא פושע, אבל אתה פושע. הרמב״ם כותב, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה, מחלל שבת. מחלל שבת שחיטתו נבלה. נבלה, אי אפשר לקבור אותו בבית קברות יהודי. צריך לעשות חומה בינו לבין שאר השומרי שבת. אם קברו אותו בטעות בין רוצחים שהיו שומרי שבת, זה ביזיון גדול לרוצחים. צריכים לפתוח את הקבר ולהוציא אותו משם. הרוצחים בשמיים צועקים ומוחים. איך קברתם בעינינו כזה רשע? אנחנו לא כאלה רשעים. אנחנו רק הרגנו מישהו, אבל לא יזנו למרוד בבורא עולם, לחלל טעות. למה קברתם אותו בעינינו? הגמרא אומרת, זה הלכה. הלכה למעשה. הלכה, לא דברי מוסר. אין קוברים צדיק עם רשע. ואין קוברים רשע גדול עם רשע קטן. יש קטגוריות אצל הרשעים. מי שנעוצה להורג בסקילה, ומי שהוציאו להורג בחרב, לא קוברים אותם ביחד. החרב הוא פחות חמור מסקילה. מי זה מקבל סקילה? מחללי שבת והומואים. ככה השם אמר, בורא עולם אמר, לא הרב. כמובן, הרב יקבל את הביקורת ואת הכללות ואת האיחולי מוות. כי עדיין עוד לא נעים להם לקלל את בורא עולם. למרות שיש ביניהם כאלה שגם עושים את זה. את מי יותר קל להאשים? את הרב החשוך. הרב החשוך, הקיצוני, הגזען. יש להם מילים, אתם יודעים, גם באנגלית יש להם מילים. וילן, אקסטרים, וייל, כל מיני מילים של שמאלנים מהאוניברסיטה. שהם המציאו בסלידה שלהם מהדת. ואני אומר, אתם סולדים מהדעת ואתם אין לכם בכלל מושג מהי. מעולם לא פתחתם ספר. אין אף חילוני פה במדינה שמכיר את התורה. אחד אפילו לא. אחד אפילו לא. אין אחד שקרא את התורה מההתחלה ועד סופה ויכול לפרש פירוש מילולי של הפסוקים. עזוב סודות, עזוב זוהר, עזוב קבלה, עזוב את כל זה. רק מי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, עד לעיני כל בני ישראל, חמישה חומשי תורה, תסביר בבקשה בעברית פשוטה מה כל פסוק אומר. אין אחד כזה בכל העולם. אצל הדתיים בקושי יש כאלה. רק תלמידי חכמים שלמדו טוב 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 חומש הרבה שנים. אז אצל החילונים בכלל אין אף אחד. אז איך אתה שונא משהו שאתה לא מכיר? איך אתה שונא משהו שאתה לא מכיר? תאר לך שאתה חולה במחלה נוראית, אתה סובל איסורי מים, מוות, ובא עכשיו איזה אחד, יפני,
אומר לך, הנה, הישוע שלך הגיע. תשתה את הכדור הזה, כדור אחד ביום, כל הכאבים נעלמים, תוך חודש אתה בן אדם חדש ואין לך יותר את הגידול, ואין לך כאבים, ואין לך רעידות, ואין לך שריפות. לא רוצה לקחת את הכדור. למה? יציל לך את החיים, אני גם לא רוצה כסף, אני רוצה לעזור לך. עזרתי להו, תשאל אותו, עזרתי להו, עזרתי להו, לא, לא, אתם חשוכים, אתם משוגעים, אתם עזוב, אתה יפני, עזוב, זה לא בשבילי. אל תתקרב אליי. יש מטומטם יותר גדול ממנו. תנסה. הוא אומר לך, עוד חודש אתה בן אדם חדש. לקחת שבוע, אתה רואה כבר שיפור, אין כלום, אין כאבים. תסיים את החודש, נפטרת מהבעיה. מה אתה פוסל דבר שאתה לא יודע מהו? הרי הדבר הזה יכול להציל אותך לעד ולעולמי עולמים. הרי תן קצת קרדיט, הרי יש אחוז סיכוי שזה באמת מבורא עולם, לא? האפיקורס והאתאיסט הכי גדול, אם תחבר אותו למכונת אמת ותשאל אותו, האם יש סיכוי של אחוז אחד שהתורה היא מבורא עולם, כמו שהחרדים טוענים? מה הוא יענה? אחוז אחד סיכוי. הוא יגיד כן. אחוז אחד אני חושב שיש סיכוי. יש, זה אולי אפשרות כזאת. לא יכול לפסול בוודאות. אז למה אתה כל כך נגד? אני לא אוהב מה שהדת מייצגת, אני בעד זה ואני בעד זה וחינכו אותי ככה, ואני לא אוהב מה שהדתים אומרים בשם התורה, לכן אני לא רוצה. אבל האם יכול להיות שזה בא מבורא עולם? כן, יכול להיות. ואם הוא יגיד לא, המכונה תראה שהוא משקר. פשוט מאוד. יכול להגיד לא. לא, אין אפילו אחוז סיכוי אחד שהתורה היא אמת. ומה בסוף? המכונה תראה שהוא משקר. אז אני אומר, אם יש אחוז אחד סיכוי שיש בכוס רעל ולא שתית שלושה ימים, ואתה תסבול עד מחר בבוקר עד שיביאו מים חדשים, אתה תשתה מהמים, כל הראש שלך מסתובב, בחילות, הקאות, לא, אתה מתייבש, אתה עומד להתעלף. אבל יש אחד ממאה מהכוסות תפטפו בו רעל ציאניד, קטלני, יאכל אותך, ימיס לך את הלב. בצורה נוראית, יצא לך קצף מהפה תוך שנייה, כל הגוף שלך יפרפר ותמות בצורה נוראית. אבל יש 99% שהמים טובים, קרים, איזה כיף, כוס מים גדולה. תענוג. 99% לקבל תענוג, 1% לקבל מוות נוראי. מי ישתה מהכוס שירים את היד? ברוך השם אתם חכמים, אין פה אף שוטה בחדר. אז למה בחילולי שבת מוכנים להסתכן? זה כתוב 12 בתורה שמאבדים את הנצח נצחים, לעד או לעולמי עולמים. איך אתה מוכן לקחת כזה סיכון? איך? הרי יש 1% סיכוי שזה באמת מבורא עולם, וזה יהיה הסוף שלך. איך אתה לא מזדעזע? לכל הפחות, שב חודש חודשיים, תלמד ברצינות, תבוא לישיבה, תקשה קושיות, כמו שעשה הרב אורי זוהר. הוא קיבל את זה כפצצה, כרעם ביום בהיר. מלך הבוהמה, במאי, סרטים, מנחה תוכניות, כבר בהוליווד קראו לו. מלך של הארץ הוא היה. המבוגרים פה יודעים על מה אני מדבר. פתאום הלך לחתונה של פופיק, חבר אחר מהבוהמה שחזר בתשובה. תפס אותו שם איזה רב, דיבר איתו לאיזה שעה שיחה, חרב עליו עולמו, ככה הוא מספר. אמרתי בלב, אם הוא צודק הרב הזה, כל החיים שלי הכל בלוף אחד גדול, בלון נפוח. אני חייב להוכיח שהוא טועה. חייב, איך אני יכול לחיות בספק? אמר לו, תבוא, נשב, 3 ימים ישב איתו. אין קושיה שהוא לא יקשה לו. תוכיח את זה, ואיך אני יודע שזה זה, ואיך זה, ואולי הרמב״ם טעה, אולי הגאון מווילנה טעה, אולי משה רבנו המציא, אולי, כל השאלות ששואלים. קיבל תשובות לכל השאלות, וההמשך ידוע. נהיה צדיק יסוד עולם. שואלים אותך, מי הוא הבעל תשובה הכי גדול בדור הזה שהיה? זה הרב אורי זוהר. הכי גדול. הפך מהרשע הכי גדול, ממחתי הרבים הכי גדול, לצדיק הכי גדול, לבעל מידות הכי גדול, למזכה הרבים מהגדולים ביותר. והאדם שוויתר על כל תענוגות העולם הזה, והיה מוכן לשלם את כל החסכונות שלו לאלה שמחזיקים בזכויות של הסרטים, כאלה שיגנזו אותם, להישאר עני מרוד, הוא חי בגראז'
במחסן, בחדר קטן, וישב ולמד גמרא 40 שנה ויותר. תיקן את כל העוולות שעשה בימיו בזמן שהיה בור ועם הארץ. אבל לזכותו יאמר, בהזדמנות הראשונה שיראו לו את האמת, הוא לא יתעלם ממנה אפילו לדקה מאותו יום. זה הצרה של רוב העם. הם לא מנסים אפילו לברר. יש עיתונאים שמאלנים שמחפשים אותי כל הזמן. שמים ומקשיבים לשעות של דרשות, עד שתפסו אותי אומר משהו על הגיבורים שלהם משענקין, או מבלפור. או על הראש ממשלה שעבד על כל הבוחרים שלו וכל חבריו. איך שתפסו? מטעמים. אז אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, ישבת שעה, שמעת שעתיים דרשה כמו הדרשה של הלילה פה. דברים היוצאים מן הלב, דברים לוקבים, דברים שאם יש אחוז אחד סיכוי שהם אמת, אתה העיתונאי העלוב תסבול לנצח נצחים. אפילו רעד אחד קטן לא עובר לך בלב? איך זה ייתכן? התשובה היא, זה כתוב בזוהר. בעתיד לבוא, לפני ביאת משיח, יחזרו לעולם כל הנשמות הכי שחורות והכי רשעיות של הרשעים הכי גדולים מכל הדורות, לצ'אנס אחרון לעשות תשובה. זה מה שרבי שמעון בר יוחאי ראה ברוח הקודש על אחרית הימים, ואמר שהוא לא היה רוצה להיות בדור הזה, מרוב שיהיו פה ניסיונות ודברים נוראים, ורואים היום מה קורה פה. והזוהר אומר, באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. הם שולטים בכנסת, לפחות שלטו עד עכשיו, שלטו במשטרה, שלטו בצבא, שלטו בעיתונאים, שלטו בפייסבוק, שלטו בטוויטר, שלטו בוואטסאפ, שלטו בכל דבר, כל ערוצי הטלוויזיה, הכל הם שלטו. בית המשפט, בגץ, הכל בידם. אין מוסד אחד שהם לא שלטו בו והרסו אותנו, אכלו אותנו מבפנים, את התורה, את החרדים, את הדתיים, את המוסר, את חינוך הילדים, את מוסד הנישואים, את האהבה לארץ ישראל, את הסלידה מרוצחים פלסטינאים, צמאי דם, הכל הם הרסו. לוקחים ילדים קטנים, הופכים אותם מבן לבת, מבת לבן, הופכים אותם לכל מיני כאלה מבולבלים, רוצים להתחתן עם בני מינם, לילדים קטנים מטיפים, להפוך למורדים בחוקי הטבע. הסניעו את הדת פה על העם, הסניעו את הרבנים פה על העם, סילפו והשחירו. אתה נותן להם רעיון של 5 דקות, 2 דקות לפני השידור במהירות הם מורידים מילים, חותכים שורות, מצמידים ושמים את זה ושמים כותרות ומסניעים עכשיו מיליון יסונים אותך. למה? מכחיש שואה! איפה הגענו? אין להם בושה. אתם רוצים? אני אתן לכם דוגמה ובזה נסיים. פעם אחת לפני איזה 4 שנים או 5 שנים, פתאום שולח לי איזה אחד כותרת ששמו פה בעיתון חילוני, באינטרנט. הרב המפורסם מהפייסבוק, המתגורר בארצות הברית, טוען שהיהודיות החילוניות הצטלמו בעירום עבור הנאצים בשואה. שמעתם איזה כותרת? מה הבן אדם מבין עכשיו? הוא קורא עכשיו עיתון שיש איזה רב שטוען שאנשים החילוניות רגע לפני שרצחו אותם קראו לנאצים, הנס, אדולף, בוא, לפני שאתה הורג אותי תן לי להתפשט שצלם אותי כדי שיהיה לך זיכרון ממני בלי בגדים ואחרי זה תשרוף אותי, נכון? ככה הכותרת אומרת. מה באמת נאמר בדרשה? שמעו, תראו איזה סילופים, תראו מה זה ערב רב שונא השם, נשמות של רשעים. מה באמת נאמר בדרשה? יש מוזיאון פה יד ושם. אמרתי בדרשה, אני לא מבין, אלה ששמו את כל התמונות במוזיאון, מה היה תמונות שעובדות גם כן על טעינות וכל מיני? אפשר להמשיך? מה באמת נאמר בדרשה? ובזה נסיים. שיש מוזיאון יד ושם ויש שם תמונות, לא עלינו, שהייתי ילד בבית ספר, לקחו אותנו למוזיאון הזה, נשים מסכנות, שלדים,
הרי הפשיטו את כולם לפני שהכניסו אותם לתאי גזים, ומצלמים אותם בעירום, שמים שם תמונות לחלוטין, לא מטשטשים, לא מסתירים, של נשים יהודיות, מאות שם של תמונות, דקה, חמש דקות לפני שהכניסו אותם לשריפה. אמרתי לעצמי, איך זה ייתכן כזה דבר במדינת היהודים? אנשים בכבוד האחרון שנשאר להם רגע לפני שהפשיטו אותם ושרפו אותם, שמים תמונות שלהם שיבואו מכל העולם, יהודים וגויים, והסתכלו בזה. אם זה היה אמא שלך, היית שם אותה על הקיר? ואז אמרתי, איך זה ייתכן שהנאצים הארורים עם מחשימם הפרידו בין הגברים לנשים לפני ששרפו אותם? איך זה ייתכן? לקחו את כל הגברים לצד אחד, את כל הנשים לצד אחר, אמרו לכולם, תתלו את הבגדים על המתלים, היה מספרים שם, אמרו שאתם יוצאים מהמקלחות, כל אחד שיזכור את המספר של הבגדים שלו. למה היו אומרים את זה? כדי לתת להם איזה תקווה, שלא יתמרדו, שלא יהיה בלגן, שלא יהיה צעקות, בחיות, כדי להרגיע אותם. אתם הולכים להתרחץ, תראו, הרבה זמן לא התרחצתם, עכשיו הם רואים מהערובה יוצא ריח נורא של גופות נשרפות, כולם רואים. אבל ברגע ששמעת כזה משפט, תזכור את המספר, אז היה להם איזה זיק של תקווה. עכשיו תארו לכם שהם לא היו מפרידים בין הגברים לנשים. אתה עומד שם בלי בגדים, אמא שלך, אחותך, אשתו של אחיך, אשתו של הרב, הרב שלך בלי בגדים, נורא והיום. פה לפחות כל הגברים ביחד, כמו במקווה, נו. בסדר, נכנסים בלי בגדים. וכל האנשים ביחד. תאר לך שהרבנית היא לידך, אשתו של גדול הדור, וזה, מפשיטים את כולם בערבוביה. העונש הנפשי פה לא פחות מהעונש הפיזי. אמרתי, אפילו המפלצות הארורות האלה הפרידו בין הגברים לנשים, הרי הם חיפשו לענות אותנו כמה שיותר. אז הדבר המתבקש היה שעד רבה, בכוונה ישימו את כולם ביחד. שנסבול עוד שעה על הדרך לפני המשרפות, נכון או לא? אלא הקדוש ברוך הוא ריחם, הוא שם בראש שלהם, אמנם אתם הולכים לשרוף את בניי ולשלוח אותם אקספרס לגן עדן, אבל לענות להם את הנשמה בצורה כזאת שנשים חרדיות יעמדו ערומות וכו', וליד גברים, זה אני לא אתן. ואז מה קרה? באו לצלם, הרי הם צילמו, הנאצים צילמו הכל, הכל מתועד, גם בווידאו, כל מה שהם עשו. הם באו לצלם את הנשים. עכשיו, היו נשים שהן חרדיות ונשים שהן חילוניות. כל החרדיות שראו שהם באים לצלם אותם בלי בגדים, הרי חרדית מוכנה למות שלא יצלמו אותה בלי בגדים. ברור הרי, כן? כולם הצטופפו עם הפנים כלפי פנים, שיראו רק את האחורה ולא יראו את הפנים. שלא ידעו, ידעו, התמונה הזאת תהיה שלי בלי בגדים בעולם, זה אני מוכנה למות ולא מסכימה. והחילוניות המסכנות, שכבר הן לא חרדיות, הן לא יודעות עולם הבא ותחיית המתים, הן אומרים עכשיו הלך לנו החיים, עומדות ובוכות, היו מיואשות מסכנות ככה, והן באו וצילמו אותן, והתמונות האלה אתם רואים במוזיאונים. אז אני אמרתי, כאילו, שהחרדיות, אפילו דקה לפני ששרפו אותם, עוד היה להם את הכוח הנפשי עוד לחשוב על העולם הבא. אמנם אתם הורגים לי את הגוף, אבל את הנשמה אתם לא יכולים להרוג. ואלה המסכנות החילוניות, לא חינכו אותם, לא לימדו אותם עולם הבא, הנשמה, גן עדן, למות על קידוש השם, הם לא מבינים את כל זה. עמדו ככה נואשות מיואשות, והם צילמו אותם. זה מה שאני אמרתי בדרשה, מילה במילה. מה הם שמו? שכאילו אני אמרתי שהם קראו לנאצים, לפני שאתה הורג אותי, בוא לפחות תצלם אותי בעירום. אמרתי, אתם יודעים מה? בדרך כלל אני מתעלם מהם ולא אפילו, איך אומרים, בז להם. לא מבזבז עליהם דקה על הרשעים האלה, אבל אמרתי, כזה סילוף, זה כבר ממש מוגזם. שלחתי אימייל, לאתר שלהם. אמר, מה יש להפסיד? אמרתי להם, כך וכך נאמר בדרשה, וכך וכך אתם פרסמתם. איך אתם לא פוחדים מתביעת ענק? תאמינו לי, לא עברו שתי דקות. שתי דקות! מיד הם העלימו את הכתבה הזאת. כזה סילוף? אבל ככה הם עושים כל יום, כל שעה, כל דקה, לכל מי שהם לא אוהבים.
ראיתם בעצמכם שהם שנו את בנט שנאת מוות כל עוד הוא היה ימני. בשנייה שהוא הסכים ללכת עם השמאל ועם הערבים והכתירו אותו למלך שלהם, הם הפכו לעורכי דין שלו, למגנים שלו. ממש עשו לו שדרוג. עכשיו שהם איבדו את השלטון, בעטו בו. עשה את שלו. מה הם צריכים אותו עכשיו? הם בעצמם איבדו את הכל, הם לא בממשלה, לא כלום. חלק מהם לא נכנסו לכנסת בכלל. נשאר כריח מפה ומפה. אבל דבר נורא והיום, הם, אתם מכירים את המושג הזה, משתמשים וזורקים? זה מה שהם עושים. היום אתה איתם, היום אתה משרת את האינטרס שלהם. גם אני, כל פעם שהם באים לי לכתוב עליי איזה כתבת רצח, בארבע שורות הראשונות הם תמיד משבחים אותי בשבחים אדירים. הרב המפורסם שיש לו מיליוני צפיות, שהוא בכל העולם, למה הם מתחילים בשבחים? הרי הם שונאים אותי יותר ממה שהם שונאים את ערפת. את ערפת הם אוהבים. את היטלר הם שונאים, אותי הם שונאים כמו. אז למה? אני אם הייתי בא לכתוב כתבה על היטלר, לא הייתי כותב מילה אחת בעדו. רק רע עליו, על הנבל הזה. הייתי כותב עליו, הגאון, החכם, משהו בסגנון, איך היה תיתן כזה דבר לאחד שאתה מתאהב? אז אם הם מתאהבים אותי כל כך, אז למה הם מתחילים תמיד את הכתבות בשבחים? ואז מתחילים עם הסכינים? כדי שיהיה רייטינג. הרי לא כולם מכירים מי זה מזרחי. יש הרבה שלא יודעים מי זה. פתאום רואים כתבה בעדף הראשי. באים לדלג. לא, אנחנו, יש לנו שיטה איך להכניס אותו. הרב המפורסם שיש לו מאות אלפים. אז עכשיו זה מעניין. כי אחרת מה אתם בזבזים עליו חצי עמוד? מה, אין לכם על מי לכתוב? אם הם כותבים דברים משעממים, אז אנשים אומרים, על מה, אין לכם כבר על מה לכתוב? את מי זה מעניין? הם הופכים את זה למעניין. קודם כל מעלים אותך, כדי לזרוק אותך כמה שיותר חזק שתתרסק. אם זורקים אותך מקומה ראשונה לא תמות, מקומה רביעית תמות. לכן חייבים להרים אותך ואז להנחית. ממי הם למדו את זה? מי? מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ככה עושה לרשעים. ובזה סיימנו. פסוק אחרון להיום. אתם אומרים את זה כל שבת, במנחה. מזמור שיר ליום השבת. מה כתוב באמצע המזמור? איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו מעל כולם. כל פועלי אבן, איך אומרים, צצים מעל כולם, בולטים בשלטון, להישמדם עד עד. רגע לפני שהקדוש ברוך הוא יקרות אותם לעד ולעולמי עולמים, כמו שהרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים, כך בדיוק יהיה. הפסוק אומר, ויציצו כל פועלי אבן, כל מי שעושה רע צץ מעל כולם, יש לזה רק תכלית אחת שאני מעלה אותם לראש הפירמידה. להישמדם עד עד. לכן אין מה לאכול את הלב יותר מדי, ואין מה להתייאש שרואים שהם עולים לשלטון, ושהם שולטים בבגץ ובבתי משפט ובכל מיני מקומות. אין מה להתרגש. זה חלק מהתוכנית. אלה צאצאי הערב רב שמשה הוציא ממצרים על דעת עצמו. כל דור ודור מתגלגלים כדי להרע לנו, לנשמות של בני ישראל. ככה הזוהר אומר. זה הבירור הסופי. מי ילך איתם ומי יילחם בהם עד הסוף. מי שיילחם בהם יזכה לדבר גדול. כמובן שבסוף השם עושה את הכל, אבל אנחנו תפקידנו, כמו שאמרתי, שמירת מצוות, תיקון המידות, והשקפה יהודית. ובזה בעזרת השם נזכה כולנו להיות צדיקים, רודפי תורה, אוהבי השם, אוהבי ישיבות, אוהבי אמת, וכן יהי רצון ונאמר אמן.